ותודה רבה למשתתפות ולמשתתפים. אכן, ההרצאה של היום תהיה הרצאה עם הרבה מאוד רגישויות, וכולל טענות, רגע, זה גם אצלנו ככה. אז אני כבר אומר, כן, כל מי שחושב או חושבת, שנכון, מה שאני הולך להגיד פה על חברות ערביות ואיסלאמיות, הוא גם אצלנו, אז הוא וגם היא צודקים לחלוטין. מכיוון שיש בהרבה מאוד עניינים שקשורים למגדר קווים דומים, אולי החומרה שונה, לא תמיד, אבל זה הכל. הדפוסים הם כמעט קבועים, האופן חשיבה... אתה רוצה להקשיב? אופן החשיבה די דומה, ולכן אני כבר שומע איך שאנשים אומרים, רגע, זה גם אצלנו ככה, בסדר, אני מקבל את זה, ונכון, זה גם אצלנו ככה, בואו נתקדם. ואוקיי, כל השאלה היא עד כמה אנחנו דומים לזה, עד כמה לא דומים, ואפשר להתווכח על זה, וזה לא ענייננו היום. מה שאני רוצה לדבר היום, זה על האופן שבו המזרח התיכון בכלל, ותכף נראה מה זה המזרח התיכון בכלל, מתייחס לנושא הזה של נשים ועל העטף. ולמה אני מתכוון? בעצם, השאלה היא, איך הוא מתייחס לכל מי שאינה מובן המילה. גבר, כן, שהוא סטרייט לצורך העניין, שהוא, כן, פעיל מבחינה מינית, ומה שנקרא, בסדר, מה שנקרא, סטרייט. זה גם המינוח של המילה סטרייט. הסיפור הזה הוא נובע מהאופן שבו מתפקדות החברות המזרח תיכוניות. ולמה אני מתכוון? כפי שאתם זוכרים, כבר בהרצאה הראשונה דיברנו על כך שהמזרח התיכון הוא בעצם איזשהו, נגיד, עגלה שנמצאת בין שלושה סוסים שמושכים אותה לכיוונים שונים. הסוס האחד הוא תרבות השבט. זאת אומרת, המסורת החברתית, האנתרופולוגית, הסוציולוגית של המזרח התיכון, כבר מלפני, לא יודע, מיליוני שנים, מאז שבני אדם ניסו לחיות במדבר ששמו המזרח התיכון, ופה 98% מהשטח זה מדבר גדול. זה המורשת החברתית. שהיא מאוד מאוד ותיקה, הרבה הרבה יותר ותיקה מכל הדתות של המזרח התיכון. זה וקטור אחד, או זה סוס אחד שמושך את המזרח התיכון לכיוון שלו. לפני 1400 שנים הצטרף עוד וקטור, עוד סוס שמושך את העגלה לכיוון אחר, הלא הוא הסוס האיסלאמי, הוקטור האיסלאמי. המערכת הנורמטיבית האיסלאמית שמבוטאת באמצעות השריעה האיסלאמית. שזה משהו אחר, שונה מאשר תרבות השבט. בהרבה מאוד עניינים, גם אלו שקשורים לנשים, בוודאי ללהט"ב. להט"ב אולי פחות, אבל בוודאי נשים. זה הווקטור השני. הווקטור השלישי, שפועל במזרח התיכון, תרצו, הסוס השלישי שמושך את העגלה לכיוון אחר, הוא המדינה המודרנית. או המודרנה, כפי שהיא מתבטאת באמצעות המדינה המודרנית עם חוקיה, שגם הם נוגעים, או לפחות חלק מהם נוגעים, לעניינים של מעמד האישה, וגם לענייני קהילת הלהט"ב. זאת אומרת, פה פועלות ביחד, בעת ובעונה אחת, שלוש מערכות נורמטיביות, שכל אחת מהן יש לה חוקים אחרים, הייתי אומר, שונים במידה רבה אלו מאלו, והאדם הבודד, המשפחה הגרעינית, המשפחה המורחבת, המקום היישוב, החברה, המדינה כולה, צריכה איכשהו להסתדר עם שלושה כוחות, ששלושתם מושכים את המדינה או את הקבוצה או את האדם הבודד, לכיוונים שונים. כי תראו, הבעיה היא גם בתוך ליבו של האדם. מה אני יותר? האם אני יותר איש השבט? או האם אני הולך אחרי האסלאם, או האם אני הולך אחרי חוקי המדינה.
אוקיי? כי החוקים שונים. אני אתן לכם, כמה דוגמה אחת שהיא ברורה לכולה. הנושא של רצח בנות על חילול כבוד המשפחה. זה דבר שמקורו בתרבות השבט. למה? כי תרבות השבט פועל על פי מה שנקרא בערבית סקפת אלעב. תרבות הבושה. זאת אומרת, מה שמביא בושה לגברים. זה הקריטריון. מה שמביא בושה לגברים, זה אסור בתכלית האיסור. מה מביא הכי הרבה בושה לגברים? כשהבנות שלהם, או האחיות שלהם, או האימהות שלהם, מתנהגות בצורה שמביאה בושה, זאת אומרת חופשיות מבחינה מינית. זה הדבר הגרוע ביותר שיכול לקרות לגבר, שביתו, אחותו או אמו, תתחיל להתפרפר עם בחורים. אוקיי? ואז ברגע שיוצאות עליה שמועות, שהיא עושה מה שעושה, אז הגבר הסטנדרטי ייקח סכין וישחט אותה. מה שנקרא רס לער בערבית. רס לער, שטיפת הבושה. איך שוטפים את הבושה? עם הדם של הזאת שהביא את הבושה, כשהוא יפרוץ מעורק הצוואר שלה כשישחטו אותה. זה נקרא רס לער בערבית. אוקיי? עכשיו, הדבר הזה, הוא לא צריך בית משפט, גם אין בית משפט. יש שמועות, או ההוא ראה, או ההיא ראתה, או יצא עליה שם רע. והבן אדם, הגבר, לא יכול ללכת ברחוב, כי כולם מסתכלים עליו וצוחקים עליו, מכיוון שאחותו, אמו או ביתו, מתפרפרת. ואז הוא חייב, בשביל לשמור את מעמדו בחברה, הוא חייב לעשות את אותו מעשה עם סכין, כדי לשטוף את הבושה מעצמו. הוא יעדיף לעשות את זה, ולשבת אולי בכלא, מאשר ללכת בכפר, או כן, או בסביבה שלו, עם בושה. אז זה תרבות השבט. בא האסלאם, והוא אסר להרוג בת, אם, או אחות, על בסיס שמועות. אם אתה רוצה להניש אותה, אם יצא עליה שם רע, אתה צריך להביא ארבעה עדים, לא שניים, שהם גברים, לא נשים, שהם בוגרים, לא צעירים, שהם שפויים, לא קוקו, ושהם מתפללים, ולא חילונים, שומו שמיים, כן? ורק עם ארבעתם, הם חייבים לראות את האישה, כן, את הבחורה, יחד עם גבר, בלי סמיכה, אקט מיני מלא. זה מה שהם צריכים לבוא ולהעיד, איך, מה, מתי, כמה, למה, ומעידים כמובן בנפרד, ורק אם הסיפור שלהם יוצא סיפור זהה, רק אז אפשר להניש את הגברת. אוקיי? זאת אומרת, האסלאם הכניס את רצח הבנות על חילול כבוד, שבתוכה בעצם כל אישה נמצאת, לא רק הבת שלי או האחות שלי, אלא כל אישה, ברגע שיבואו ארבעה עדים ויעידו מה שיעידו, יבוא עליה העונש הזה, כן, סקילה או משהו אחר. זאת אומרת, האסלאם, דבר ראשון, הוציא את הסכין מהיד של האבא, העביר את זה לבית המשפט, למוסדות, וכמובן תלה את זה בפרוצדורה אסלאמית, עם בית דין אסלאמי, ועם עדים שהם חייבים להיות כשרים על פי ההלכה האסלאמית. זאת אומרת, הוא אסלם את העניין הזה, ובאיזשהו מקום הכניס מגבלות. למה? כי אם בחורה מתפרפרת עם בחור בספסל האחורי של הרכב, ואף אחד לא רואה, או רואה רק אחד, לא, רואים רק שלושה ולא ארבעה, אין משפט. כל פנים אפשר להרשיע אותה, כי צריך ארבעה עדים. זאת אומרת, פה יש כבר מגבלות, מה שהופכות את העניין הזה, ממש לא מבוסס על שמועה, אלא מבוסס על תהליך משפטי, אסלאמי, ברור, ידוע, מוכר, ומחויב. אז זה הוקטור השני. אבל באה המדינה המודרנית, ואומרת, רגע, מה? בחורה מעל גיל 18, חופשייה לעשות בגופה מה שהיא רוצה. כל עוד זה לא בכפייה, יחד עם גבר. זה המדינה המודרנית. וזה החוקים של מדינות מודרניות. שכן, גברות, החל מגיל 18, הן אחראיות למעשיהן, ועושות מה שבא להם עם מי שבא להם, מתי שבא להם ואיך שבא להם. כאמור, כל עוד זה לא בכפייה, כי הכפייה אסורה. הכפייה נקראת אונס.
אבל אם זה לא אונס, אם זה על בסיס בחירה חופשית שלה ושלו, אז היא חופשייה. אז עכשיו, מה יעשה לבחורה, נגיד בת 22, שהיא קיימה יחסים עם חבר שלה? על פי תרבות השבט צריך לשחוט אותה. על פי תרבות האסלאם אי אפשר לעשות לה כלום, או בגלל שאין עדים. על פי תרבות המדינה, היא בכלל מותר לה כל הסיפור הזה. כי גם באסלאם, למרות שאין עדים, זה עדיין אסור, כן? האסלאם אוסר את זה. נכון שהוא לא יכול להניש אותה, אבל האיסור קיים. זאת אומרת, זה רק דוגמה אחת, ויש עוד 1,000 דוגמאות כאלו, מאלף ואחד עניינים אחרים, שבהם המזרח התיכון מצוי בין כל אותם 3 מערכות חוק, או מערכות נורמה, ולפי מה אתה הולך. והמאבק בין 3 קיים כל הזמן. בנגב, אצלנו, בציבור הבדואי, פועל יותר חוק השבט. אני יודע מה, בחברה בצפון, אנחנו רואים יותר את התפיסות שיותר של המדינה, ואת החירות ואת הכל. זאת אומרת, שבכל מקום, יש את המנהגים שלו, את המסורות שלו, ואת מה שקורה שם, ולכן קשה גם להכליל, כי מה קורה בחברה האסלאמית בישראל? תלוי איפה אתה הולך. בנגב יש יותר חוק השבט, בצפון יש אולי חוקים של המדינה אולי, או של האסלאם, גם בנושא של ירושות, יש דברים ש... תראו, על פי האסלאם, אישה יורשת חצי מגבר. זאת אומרת, אם לזוג היו בן ובת, אז אחרי שהזוג נפטרים, מחלקים את הרכוש ל3 חלקים, 2 חלקים לוקח הבן, וחלק אחד לוקחת הבת. זאת אומרת, הבת יורשת חצי מהבן. זה הכלל באסלאם. בארץ יש גם כאלו שנותנים ככה, זאת אומרת, על פי האסלאם. יש כאלה שלא נותנים בכלל לבנות, כי הן מתחתנות ומקבלות מהגבר שלהם, שהוא יורש מלא, כן, כי הוא גבר, אז יש כאלה מקומות שבהם גברות לא יורשות כלום, כלום, זאת אומרת, מרכוש למשפחה, אדמה בעיקר, ויש מקומות שבהם גברות דורשות להכיל את חוק המדינה, שהוא נותן לבחורה, כלומר לבת, חלק זהה לזה של הבן, לא חצי ולא כלום, זהה לחלוטין. נו, אז אם במשפחה אחת, יש אחד שרוצה ללכת לפי חוק המקום שלא לתת כלום. בן אחר רוצה לתת לבת חצי מהבן. והבת רוצה שווה בשווה. כי היא לא נשואה, אין לה בעל שיקבל, שהיא כאילו מקבלת דרכו מהמשפחה שלו. אלא היא לא נשואה, או גרושה, או אלמנה. היא רוצה את החלק שלה על פי חוקי המדינה. אז הנה לכם עוד נושא, שזה הירושה של ה... כן, של הבנות, ששם 3 המערכות נותנות לכם תשובה שונה, כמה הבת לוקחת. וכאן צריך להחליט, כיוון שאי אפשר, כן, באיזשהו מקום מחלקים את הרכוש של ההורים שנפטרו, אז אתה צריך לדעת איך אתה מחלק. אתה כן נותן לבנות או לא נותן לבנות? ואם אתה נותן לבנות, כמה אתה נותן להם? חצי מבן או כמו בן? חצי כמו השריעה או כמו בן, כמו חוק המדינה? ואין פה דרך אחרת. זאת אומרת, השאלות הללו של על פי איזה שיטה אנחנו הולכים, השבט, הדת מתקלים מה שנקרא, המנהגים ומסורות מצד אחד, האסלאם מצד שני, והמודרנה שמתגלמת בחוקי המדינה מצד שלישי, אלה זה מערכות שהן פועלות יחד, והרבה מאוד סכסוכים, כולל כאלו שאנחנו רואים את הקורבנות שלהם, הם סכסוכים על הרקע הזה, של על פי איזה מערכת נורמטיבית אנחנו הולכים כאן. אוקיי, אז זה רק כמעין הקדמה לכל הנושא הזה, כי הנושא של מגדר מצוי עמוק בתוך הצומת של 3 הכוחות הללו. וממה אנחנו מתחילים? דבר ראשון, פרספציות, זאת אומרת, תפיסות. איך נתפסת האישה על פי תרבות השבט?
על פי תרבות השבט, האישה היא לא יותר מאשר רחם מהלך. זהו. אינקובטור לעשות ילדים, לאחר מכן גם להניק אותם, להכין אותם, לגדל אותם, לטפל בהם, ועל הדרך גם לטפל בבעל, ולתת לו שירותים, אתם יודעים את זה, כדי להביא עוד ילדים לעולם, וזה בעצם האישה. חפץ שתכליתו להביא ילדים לעולם. למה? כי אנחנו צריכים לוחמים לשבת. אם לא יהיה לנו לוחמים, לא יהיה דור הבא, לא יהיה שבט. זאת אומרת, האישה נתפסת ככלי שרת בידי השבט, כדי להכין את הדור הבא של הלוחמים. והלוחמים כמובן הם גברים. מכאן יצא העניין של הדפת בנים על פני בנות. כי מה זה בת? אתה מביא לי בת, מה אני אעשה? היא לא לוחמת. והבת, בסדר, יום יבוא, היא תביא לוחמים אחרים. זה גם כן, זה יוצאת הנשמה, עד שהיא מגיעה לגיל 13-14. מה אנחנו עושים איתה 13 שנים? צריכים להכיל אותה, בלי שהיא מביאה תועלת. אז נכון, היא יכולה לנקות ויכולה לסדר. אבל אלה, זה לא התכלית האמיתית והעיקרית של אישה. התכלית העיקרית היא להביא ילדים לעולם. וזה יקרה רק בעוד 13 שנה, מיום שהיא תיוולד. נו, בינתיים יכולה למות, בינתיים יכולה להיהרג, בינתיים, אז מה, כל מה שהשקענו עליה, אוכל ותשומת לב, ירד לטמיון. ירד לטמיון, כי מה, בשמה יחלנו אותה, אם היא מתה בגיל 10 נגיד, ממחלה או מלא, אפנדיצית או דלקת ריאות. בזבוז. לכן הבת היא בפוטנציה בזבוז. בן, אתה יודע, ברגע שהוא מגיע, יודע לעמוד על הרגליים, יודע להחזיק משהו, בגיל 5, 6, 7, אתה כבר יכול להפעיל אותו לצורך הלחימה. ולכן האישה נתפסת יותר כנטל. זה דבר ראשון. דבר שני, בחורה מביאה בושה. בן לא מביא בושות, בן הוא... דווקא אם הוא מצליח עם בנות, אז זה דווקא מקור גאווה. אגב, גם לאבא, גם לאמא. אבל בחורה היא מקור פוטנציאלי לבושות. זה עד כך שבמקרים של גילוי עריות בתוך המשפחה, אפילו נגיד הילדה היא בת 3 ו-4, ומישהו מהמשפחה, אחד מהגברים, אבא או סבא או דוד או איזשהו אח, מתעסק איתה בקטע המיני, היא אשמה. היא נתפסת כאשמה. למה? כי מכיוון שהיא בחורה, היא, אישה, כן, נקבה, היא פיתנה, מה שנקרא בערבית, היא פיתוי. היא פיתוי בעצם היותה נקבה שגרה בסמיכות לגברים. מה היא אשמה? היא נולדה בתוך המשפחה. אבל היא אשמה בכך שהיא אישה, בעצם היותה אישה, מעצם בריאתה כאישה, היא אשמה. ולכן, אפילו שאיננה יודעת את מינה ימינה משמאלה, כי עדיין צעירה, אם איזשהו בן או בן דוד, או איזשהו אבא, סבא, לא, או דוד, מתעסק איתה, אז בדרך כלל היא זאת שתענש, לא הגבר. למה? כי היא מקור העב, מקור הבושה. למה? כי היא בחורה. עצם הקיום שלה הוא אשמה. ומי אשם בזה שהיא נולדה? אמא שלה. על הילדה שנולדת, ולא כך שמחים, אומרים, קירדה ואנג'בת בינט. זאת אומרת, אומרים על האמא שלה, קירדה, זאת אומרת, קופה, ולכן היא הביאה בת. מכיוון שהאמא היא קופה. למה? כי היא העזה להביא בת. אם כמובן היא מביאה בן, אז יש לה שירים של גאווה, כן? כשאמרו לי זה בן, התיישר גבי. יש כזה שיר בערבית. אוקיי? כשאמרו לי זו בת, התכופפתי מרוב בושה. אוקיי? אז זה אותו שיר. לכן למשל, מכאן יוצא גם כל מיני תופעות מדהימות. יש מחקר שמצביע על כך שבלא מעט חברות ערביות, תקופת ההנקה לבן,
כמעט כפולה מתקופת ההנקה לבת. בן יכול לנוק עד גיל כמעט שנתיים, בת פחות משנה, באותן חברות. עד שיוצאות השיניים יכולה לנחות. למה? למה תקופת ההנקה של בן היא ארוכה יותר, וזה מצאו בלא מעט חברות ערביות? בגלל שתי סיבות. א', יש גברות שכל עוד הן מניקות, הן לא חוזרות לביוץ. ולכן, הן לא נכנסות להיריון. כל עוד הן ממשיכות להניק. האישה שהביאה בן, לא רוצה להיכנס מהר להיריון, שמה תבוא בת. לכן אם מניקה את הבן תקופה ארוכה, כדי לא לסבול בגלל שחס וחלילה, אם היא תיכנס שוב להיריון, היא תביא בת. אז היא רוצה ליהנות מהעובדה שהביאה בן לתקופה כמה שיותר ארוכה. זה דבר ראשון. דבר שני, וזה, אם היא יודעת מה הגברים רוצים, אוקיי? כדי להגביר את תחושתו הגברית. הרי מה הגברים רוצים? אתם יודעים מה? הגברות גם יודעות מה. אוקיי? אשתי פעם אמרה, מה ההבדל בין בן לבעל? אתם יודעים מה? לפי אשתי. הבן מתישהו עוזב לי את הציצים. אוקיי? אז כשהבת, כן, נגמלת מהר, אז האמא יכולה מהר להיכנס להיריון שוב, כדי אינשאללה להביא בן, כדי לחפר על האבון שהיא הביאה בת. לכן תקופת ההנקה לבנות קצרה עד כדי חצי מתקופת ההנקה של בנים. עד לכך, משתי הסיבות הללו. א', להיכנס להיריון, ב', האמא יודעת מה הגברים אוהבים. ולכן, היות שהגבר הצעיר אוהב מן הסתם, קדימה, כך, הלכה, נא, כמו שאומרות האמאות הפולניות, כמו שאמי הייתה תוחפת לי את הבננה, נא, כן? הנה, אז גם את ההנקה אפשר, זה נא, אוקיי? אז זה עוד דוגמה שאפילו האפליה של בנות היא מהונדסת לתוך הראש של הגברות. זאת אומרת, האמא מפלה לרעה את הבת, מפלה לטובה את הבן, מכיוון שהנדסו את האמא לחשוב שבת זה דבר שלילי ובן זה דבר חיובי. גם האמא כך חושבת. זאת אומרת, עד כך תחושת האפסות ותחושת היותה חפץ מוחדר לתוך התודעה הנשית, וככה היא מחונכת לחשוב שהיא אשמה בעצם היותה אישה, ולכן היא יכולה לחפר על היותה אישה בכך שהיא תביא בנים זכרים לעולם. זה הכפרה היחידה שלה. ולכן כל ההתנהלות הזאת עם בנות ועם בנים. אוקיי? אז עד דכך ההנדסה של ההנדסה החברתית של הגברות היא כזאת גם תראו, מחנכים את הבת לעשות דברים או להימנע מדברים באופן שונה לחלוטין מבן. למשל, בת בחברות מסורתיות מזרח תיכוניות מחנכים אותה לא להסתכל לעיניים של גבר זר שבא במקרה והגיע הביתה, שהוא בן דוד רחוק או איש זר שנכנס, לא מסתכלת לו לעיניים. משפילה מבט. למה? כי אם אתה מסתכלת לעיניים, זה יוצר איזשהו קונטקט אישי בינך לבין הגבר הזר. אסור. צריכה להוריד עיניים, להשפיל עיניים, ואם מדברת עם גבר זר, תדברי עם עיניים למטה. בת מגיל אפס, מלמדים אותה לשבת עם רגליים סגורות. ברור למה. אוקיי? גם כשהיא לבושה לגמרי. מכנסיים והכל. טוב, מכנסיים הם לבושות גם עם סמלה, זאת אומרת, גם אם בחורה לובשת מכנסיים, וזה טוב, וזה חשוב,
היא עדיין יושבת, היא צריכה ללבוש גם סמלה, ו, או, כן, או הג'ילבה בארוך, כדי שתווי הגוף לא יהיו, לא יהיו ניכרים. אוקיי? אבל גם כן חייב לשבת עם רגליים סגורות. לבת, בדרך כלל לא יאפשרו לה לעלות על מתקני משחקים בגן שעשועים. בדרך כלל לא מרשים. לא מגלשה, לא נדנדה, לא... כלום. למה? חוששים על בתוליה. שמה, כן, לא שאני... לא יודע אם בכלל אפשר להזיק לבתולים באמצעות נדנדה, אבל זה התפיסה. ואולי עוד סיבה, שלא תתחיל לרכוב על כל מיני מתקנים, כדי להימנע מריגוש מיני גם כן. גם כן מנושאים של חיכוך ועניינים, להרחיק אותה כמה שאפשר מהסיפור המיני, כדי שהיא לא תתחיל להתעסק עם עצמה, שמא חס וחלילה תאבד את בתוליה. ואם היא דעת בתוליה, כבר עדיף שתאבד את חייה. מכיוון שזה התרבות של המזרח התיכון. בת שאיבדה בתוליה היא סכנה. למה? כי חס וחלילה להגיע לחתונה, בבוקר אחרי החתונה, יבוא הבעל ויגיד, רגע, היא לא הייתה בתוליה, מה? זה סיבה למלחמה בין, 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 בין משפחות. והדבר הזה מגיע עד לכך, שבמצרים, אני יודע, אני יודע שבמצרים זה חזק, עושים חתונה, זה בדרך כלל ביום. הם מגיעים, נגיד, 10-11 בבוקר, פותחים, כן, את השולחנות, עורכים את כל המאכלים, ואף אחד לא נוגע באוכל. מחכים. ברגע מסוים, הבעל לוקח את, כן, החתן לוקח את הקלה לחדר שלו, ועם מפית לבנה על ידו, עושה מה שעושה לבחורה, יוצא החוצה עם המטפחת הלבנה, מנפנף אותה עם כתמי אדם עליה, אז אפשר להתחיל את החגיגה. רק כאשר כולם רואים שהמטפחת מוכתמת בדם מהבחורה. רגע, זה מסורת שעדיין עושים את זה עכשיו בישראל, או בחברות היותר מודרניות? במצרים אני יודע שזה עדיין נהוג, בעיקר בכפרים, בחברות המסורתיות, אלה שגם נוהגים למול את הבנות. כל מיני סיפורים במצרים, של כל מיני סופרים מודרניים שסיפרו על בחור ובחורה שהכירו והתחתנו, והבחורה התוודתה לבחור יום לפני, שפעם היה לה מה שהיה והכל, והסכימו להכניס לחדר איזשהו, למה, תרנגולת או משהו כזה, שחטו אותה בתוך החדר, שאף אחד לא ראה, לקחו את הדם שלה, יצא החוצה, כולם סמכו, ועד היום חיים באושר ובאושר. אוקיי? כי רק הוא יודע את הסוד, ורק היא יודעת את הסוד, הוא לא מגלה עליה, והיא לא מגלה עליו, כי הוא גם עבד על המשפחה שלו. עכשיו, אם הוא לא יוצא עם מטפחת, עם כתמים, מתחילה מלחמה בין המשפחות. למה אתם שיקרתם אותנו, ולמה רימיתם אותנו, ולמה אמרתם ככה, ולמה אמרתם ככה, וככה, ומתחיל ויכוחים ותגרות, וזה הסיכוי ששם נשק יופעל, הוא בערך 100%. וזה מה שקורה במצרים, בעיקר בחברה הכפרית. שהיא הרבה יותר מסורתית, בעיקר במצרים העילית. מצרים העילית היא ארץ הרבה פחות מתקדמת, מאשר מצרים התחתית הצפונית. אוקיי? שמה, מה שנקרא הסעיד, החלק הגבוה של מצרים, איפה שהנילוס יורד משם לכיוון הדלטה. אז הסעידים, הם נתפסים במצרים כאנשים פרימיטיביים, ולכן שם נהוגים הנהוגות המסורות הללו. אוקיי? כך שבעניין הזה אין דרך לצאת מזה. מכיוון שזה דור אחרי דור, הדברים מונצחים, ומה עכשיו? תפסיק עם זה? מתי תפסיק עם זה? איך תפסיק? ולמה תפסיק עם זה? החברה חיה בתוך עצמה. ועכשיו, למדינה אין הרבה מה להגיד, אבל הבעיה יותר גרועה עם הנושא של מילת נשים. מילת נשים זה הפרקטיקה הנורא והיומה, שנהוגה
במצרים, בסודן, בעיקר, הם הקנילוס, אבל זו הפרקטיקה שהגיעה בכלל מאפריקה. גם אצל חברות לא איסלאמיות, כן, פגניות שחיות באפריקה, הדבר הזה, כן, ולכן זה בא לאורך עמק הנילוס, כן, מסודן עד מצרים. יש מעט קבוצות קטנות בתימן שנוהגות את זה, אבל אלה קבוצות אפריקאיות שעברו את הבאבל מנדם והתנחלו בתימן, אז הם הביאו איתם את העניין הזה. יש עוד, המנהג הזה קיים גם בחבל הקורדי של עיראק, לא ברור לי איך זה הגיע לשם, זאת אומרת, למה דווקא שם? וזה אבל נהוג לצערי נורא, גם באירופה, בקרב קבוצות איסלאמיות אפריקאיות שמהגרות לאירופה, בעיקר מסומליה שמנציחות את העניין הזה, קבוצות סומליות, אפילו בקנדה. באזור אוטווה, על יד בירת קנדה, יש ריכוז של סומלים. וסיפרה לי רופאה שעבדה שם, כן, רופאת נשים, שהם מכירים את זה, שהבנות באות והן יודעות איך זה נראה, איך נראים אברי המין של האישה, אחרי שעשו מה שעשו. עכשיו שימו לב, גם יש הבדלים במה שעושים. במצרים מורידים רק את הקצה. זה מה שצריך להוריד, לא צריך יותר מזה. ככל שיורדים יותר דרומה, נגיד לתוך סודן, השטח הנחתך מגוף האישה הוא הרבה יותר גדול. זה כמעט מה שנקרא אלחיתן אל-פרעוני, זאת אומרת, המילה הפרעונית, כי הם מייחסים את זה כבר לפרעונים, כן, מורידים ממש את כל אברי המין החיצוניים של האישה. וזה דברים נוראים, בנות מדממות למוות, בהרבה מאוד מקרים, ובסדר, מתה. ולא רק זה, גם הקרעים, גם אם מתאחים, הם נפתחים שוב בלידות, כי זה לא התאחות נורמלית. והדברים נוראים והיומים יוצרים דלקות בלי סוף באברי מין ובדרכי שתן, יוצרות טראומות. תארו לעצמכם, ילדה בת 6-7, שבלי הרדמה, חותכים לה את אברי המין, הרי זה דברים שהדעת לא תופסת, אבל זה מה שקורה. מי שמספרת על זה הרבה, זה אותה פמיניסטית, רופאה מצרית בשם נוואל סעדאווי, אני לא יודע אם היא עדיין חיה, נדמה לי שהיא נפטרה, אבל היא חייתה הרבה מאוד שנים, והיא ניהלה מאבק אדיר, מאבק גדול מאוד. היא הייתה אפילו באיזשהו שלב, הממונה על רפואת המשפחה במצרים. רופאה. והיא עשתה מאבק נורא והיום. איפה הבעיה? האסלאם מכשיר את זה כך או אחר. את הסיפור של מילת נשים, האסלאם מכשיר, תלוי לפי איזה מסורת אתה הולך באסלאם. יש בחדיף, כן, בסיפורים על הנביא מוחמד, יש סיפור שפעם הוא הלך ברחוב במדינה, והוא ראה מיילדת שהיא מקבלת לידה על מדרגות של אחד הבתים. כי אז לא היה חדר לידה ולא היה בית חולים. גברת קראה ללדת, אז היא התיישבה על המדרגות, והגיעה מיילדת, והיא קוראת, יושבת, בתחתית המדרגות, מקבלת את הלידה. ואותה בחורה, אותה מיילדת שקראו לה אום עטיה, היא גם הייתה זאת שעושה לבנות את המילה, את מילת הנשים. אז הנביא מוחמד חותכת את מה שצריך. היא כבר בסביבה. אז הנביא מוחמד מצוטט כי אומר לה, קצרי ואל תחסלי, כי זה טוב לאישה, לפנים שלה, וגם אהוב על הגבר. זה החדיף אומר. שהנביא אומר לאום עטיה, המיילדת, קצרי ואל תחסלי. ויש על זה בלי סוף פרשנויות באסלאם בימינו. כי מצד אחד, הנביא מכשיר את זה. אם הוא אומר קצרי
גם אם לא תחסלי, אז הוא מכשיר את זה, הוא מתיר את זה. אחרים אומרים, לא, אתה צריך לקרוא את זה. אם את מקצרת, אל תחסלי. זאת אומרת, אל תחתכי לה את הכל שם. אז את לא חייבת, אבל אם את מקצרת, אז אל תחסלי. זאת אומרת, השאלה איך אתה קורא את זה. ומכאן, ושאלה גם מה הגישה שלך. אם אתה, למשל, מופתי במצרים, פוסק הלכה במצרים, אתה תלך על הפרשנות שאומר, קצרי ואל תחסלי. אם אתה במקום שבו לא נהוג מילת נשים, אז אתה תגיד, אם את מקצרת, את לא חייבת לקצר, אבל אם את מקצרת, זאת אומרת, זה רק אופציה. לא רק זה, במקומות ששם לא נוהגים מילת נשים, בכלל טוענים שכל החדית הזה, כל הסיפור הזה, הוא לא היה ולא נברא. זה שקר שהמציאו עליו. זה לא היה, זה מה שנקרא חדית דעיף. זאת אומרת, חדית חלש, במשמע מומצא, שהומצא על ידי אלו שנוהגים מילת נשים. זאת אומרת שגם הנביא לא אמר את זה, והוא לא ראה את זה, והוא לא התכוון להגיד את זה, ואכן ברוב העולם האסלאמי לא נוהגים מילת נשים. אבל מה לעשות, עדיין בימי, כל יום, רבותיי, אלפי בנות עוברות את זה. תחשבו על זה. שכל יום, כי מדברים על, במצרים, על בין 90-95% מהגברות שעוברות את זה. בעיר פחות, נגיד בעיר זה 60-70%, בכפר זה כמעט 100%. רק ילדה שנולדת ויודעים שיש לה, למשל, מחלת סוכר, סוכרת, לה לא יעשו את זה כי היא תמות, כי היא תמות מאיבוד דם, כי אסור לפצוע אותה. אבל יהיו בנים שלא ירצו להתחתן איתה. למה? כי יש אמונה תפלה במצרים, שבחורה שלא עברה מילת נשים, רובץ עליה ג'ין, זאת אומרת שד, וגבר שיבוא איתה במגע, אז או שיאבד את כוח הגברה בגלל הג'ין הזה, שיכנס בו בגלל קיום יחסי המין עם אותה בחורה, או יאבד את מאור עיניו, או יאבד את שפיותו, או את כולם ביחד. נו, אז איזה גבר יסכים להתחתן עם בחורה שלא עברה מילת נשים, והוא כאן עלול לאבד את דעתו או את כוח הגב, אני לא יודע מה יותר גרוע. אוקיי? יש גברים שעבורם לאבד את כוח הגב, גרוע יותר מלאבד את המאור עיניים, ודאי את התבונה. אוקיי? זה בגלל שאת התבונה הם כבר עמדו קודם. לא, אלא בגלל שהתבונה שלהם נמצאת בכוח הגברה. הם לא חושבים מהראש. אוקיי? אני שומעת את זה, ואחרי כל הזמן הזה שאני נאבקת בהמצאות המטורפות של הפמיניסטיות על נושא, על כל נושא הפטריארכיה והיחס לנשים, פתאום מתגלה שהכל נכון, אמנם לא אצלנו, אבל הם לא מציעו שום דבר. אבל מה שיפה זה שהן רואות, אלה שטוענות לפטריארכיה, טוענות אותה לפטריארכיה מערבית, וחושבות שכל האוריינט, העולם הערבי, הוא בצד שלהם, של המתרס. כן, מה לעשות? חקר חיית. טוב, אז זה רק מראה לכם, אגב, המדינה המצרית, המודרנית, לא אסרה מילת נשים, כמו שפוחדים מהאוכלוסייה, אבל היא עשתה את זה באופן עקיף. יש במצרים חוק שאוסר לעסוק ברפואה בלי רישיון. זה בכל מדינה, לדעתי, יש חוק כזה. מה, אני לא למדתי רפואה, מותר לי להתחיל לחתוך בני אדם? אסור לי. זה חוק פלילי. אז גם במצרים יש כזה חוק. וכאשר למשל ילדה מתה, וזה קורה מדי פעם, בגלל מילת בנות, אז אם זה יוצא לעיתונות וזה עושה הרבה בלגן, אז יעמידו לדין את הספר, שזה בדרך כלל מי שעושה את זה, או ספר או מילדת, כי לספר יש לו מספריים, יעמידו אותו לדין על
עיסוק ברפואה ללא רישיון. אוקיי? זה בדרך שזה לא מי יודע מה. לא, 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 לא עונש מי יודע מה, אבל זה הסעיף ההזוי שיש במצרים בנושא הזה, וככה הם מנסים להילחם בתופעה. בסדר, התופעה הזאת קיימת במצרים, ויש הורים יותר מודרניים, לא יעשו את זה אצל ספר או אצל דיה, כן, גברת שעושה את הדבר הזה, אלא הם יעשו את זה בצורה יותר סטרילית, הם ילכו לבית חולים, ושם יש להם איזשהו הסכם עם רופא שמשלמים לו, כי הרופאים שם הם די עלובים מבחינת השכר, לא רק... אז הרופא עושה השלמת הכנסה באמצעות הדברים הללו. אלא מה? סיפר לי רופא מצרי שיש איזושהי קונספירציה בין הרופאים, כי הרופאים יודעים מה הנזקים שקורים מהדבר הזה, כי הם רופאים, וכשאם בא זוג הורים עם ילדה שהרופא יעשה לה את מילת בנות, אז הרופא אומר בסדר, לוקח את הכסף, כי הוא צריך את הכסף, לוקח מחט ודוקר את הילדה איפה שהוא באזור הג'ניטליה, כדי שירד דם והיא תבכה ותצרח, אבל נזק אמיתי הוא לא עושה לה, כי הפצע הזה יתרפא אחרי יומיים, והבת תישאר עם כל לבריה, ואולי אפילו גם תהנה מקיום יחסי מין. כי הרופא, כל מה שהוא עשה, הוא עשה לה איזושהי דקירה, שהכאיבה לה, הוריד הדם, הרופא הראה להורים שיורד דם, וההורים עכשיו הולכים בטוחים שהילדה מסודרת, והרופא יודע שהוא מסודר, והוא לא פעל כנגד שבועת היפוקריטס של לא להזיק לחולה. זה קונספירציה של רופאים, והם שומרים את זה בסוד כמובן, כי אם ההורים ידעו שהרופאים זה מה שהם עושים, אז הם לא ילכו לרופאים. הם יעשו את זה אצל הגברות שעושות את זה, ועושות את זה באמונה רבה, שכך צריך לעשות, או אצל הספר, שהוא גם כן צריך להראות להם את התוצאות. הרופא סומכים עליו כנראה יותר, ולכן הרופא יכול לעבוד על ההורים. אז ככה רופאים מצילים בנות מהעניין הזה, באמצעות כאילו מילה, והם גם משפרים את מצב הכיס המעורער שלהם. אז זה גם כן, גם זה קיים במצרים. תראו, לפני כמה שנים, בחור בשם מוסא ברהומה, בירדן, ישב ואסף אמרות אגב, לגבי מילת נשים, כאן אני חייב להזכיר עוד משהו, המוטיבציה העיקרית לעשות את זה, זה לא רק עניין של הג'ין, אלא זה גם להוריד את היצר המיני מהבנות. כי בחורה שלא נהנית מיחסי מין, בקטע של, כן, היא לא יכולה להגיע לאורגזמה, בגלל שאין לה, כן, קרטו לה את עברי המין החיצוניים, אז היא לא תהיה להוטה אחרי בנים, לא תביא בושה למשפחה. זה גם כן מוטיבציה של המשפחה לעשות את מילת הנשים. טוב, הם לא מבינים שהגירוי הוא בכלל לא מעברי המין, הגירוי הוא מהמוח. הסיפוק הוא מעברי המין, אבל לא, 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 לא הגירוי, הגירוי קיים. גם אצל גברת שעברה את הגועל נפש הזה. אבל טוב, מעט הם יודעים, מעט הם מבינים, ולכן הם ככה מתנהגים עד היום הזה. אותו מוסא ברהומה הירדני, היות שהוא הבין את כל הנושא הזה של הבושה, ואת המערכת של הפרספציות והתפיסות שנשים עומדות בהן, הוא יום אחד אסף אמרות שמסתובבות בעיקר אצל ילדים על הילדות. מה חושבים ילדים על ילדות? וזה גדל איתם, כי זה הם לומדים אח בן 3, לומד את זה מאחיו בן 5, שלמד את זה כשהוא היה בן 3, מאחיו בן 5 או בן 6. אז, והוא אסף את זה, אני אקרא לכם רק כמה אמרות כדי להבין. אמרה אחת אומרת ככה, הבת, כן, אני אקרא לכם בערבית ואני אקרא אל בינט מאילה רער אל סטר או אל קבר. הבת אין לה שום דבר חוץ מ...
סתר, זאת אומרת שתהיה מוסתרת, זאת אומרת נשואה או קבר. זאת אומרת, או שאת מתחתנת, או שהקבר מחכה לך. למה הקבר מחכה לך? כי אם את לא תתחתני, את בטוח תביא בושה למשפחה, ואז לא תהיה ברירה, נכניס אותך לקבר. אוקיי? אז לכן, הברירה של הבחורה, היא בין להינשא ובין להיהרג. כי אם היא תינשא, אז לפחות הבעל שלה ישמור את דרכי ההתנהגות שלה. אבל כאן עוד דבר חשוב, זה על בינט. בינט זה בת. אצלנו, בתרבות שלנו, ההבדל בין בת לנערה, זה נגיד בת לפני גיל התבגרות, נערה בגיל התבגרות. ההבדל בין נערה ואישה, זה נגיד, בין נערה זה בחורה בגיל התבגרות, אישה זה כבר היא סיימה את גיל ההתבגרות, ועכשיו היא, כן, אישה נגיד בגיל 22, 3, 4, היא כבר אישה, שבעצם מה שעושה את ההבדל בין בת, נערה ואישה, זה הגיל. הגיל וההתפתחות הגופנית. בתרבויות המזרח התיכון, ההגדרות אחרות. בינט, זאת אומרת, בת, זה כן, יצור ממין נקבה שטרם התחתן. שטרם התחתן. אישה, היא התחתנה. היא נקבה שהתחתנה. המעבר מלהיות בינט ללהיות אישה, קורה בליל הכלולות. זה יכול להיות בגיל 6, זה יכול להיות בגיל 12, זה יכול להיות בגיל 24, או זה יכול להיות בגיל 48. זאת אומרת, בחורה רווקה, אם היא התחתנה לראשונה, זאת אומרת, איבדה את בתוליה, בגיל 48, היא תיקרא בינט, כן, בת, עד יום, עד ערב החתונה. לא אין כבר קשר עם הסיפור הגופני, היא כבר אין לה מחזור כבר. למה? כי היא עדיין בתולה. זאת אומרת, רק הנישואים, ולא משנה באיזה גיל, הם מתרחשים, הופכים את היצור הנשי מבת לאישה. ובאמת יש פתגם בערבית, הוא הפך אותה לאישה. משמע, פטר אותה מבתוליה. זה המשמעות. אוקיי? אגב, ליל הכלולות נקרא בערבית לילת אל-דוכלה. פירוש המילולי, ליל הכניסה. מה כניסה? איזה כניסה? בדיוק. כן. הכניסה. הכניסיני תחת כנפך. בדיוק. אם כן, אז זה על בינט. משפט שני, דלל איבנק ברניק, דלל בינטק בתחזיק. זאת אומרת, פנק את הבן שלך, הוא יעשה אותך עשיר, פנק את הבת שלך, היא תביא לך בושה. למה? כשאתה מפנק את הבן, אז הוא נהיה מצליח, והוא נהיה, כן, אחד שרץ, ביזנס והכל, הוא יעשה אותך עשיר, כן? כי אתה אבא שלו, הוא גם ייתן לך ממה שזה, אם אתה מפנק אותו. לעומת זאת, אם אתה מפנק את הבת, היא תביא לך בושה. למה? כי אם היא מפונקת, היא חושבת שמותר לה הכל. כי אבא המפנק מרשה לה לעשות הכל. ואז היא תביא לך בושות. אוקיי? הלאה. מתה אוכתי, יא סעדת בוכתי. מתה אחותי, הו איזה אושר נפל בחלקי. למה אם מתה אחותי נפל אושר בחלקי? כי עכשיו אף אחד לא יעשה לי בושות, כי האחות שלי, ברוך השם, מתה. ועכשיו לא יהיה לי בושות. הנה לכם. פתגם אחר, اسمع للمراه ولا تاخذ برايها تكشيف لايشه وال تكبل الداتا يعني انت عايز تكشيف تكشيف تعسى افوخ ده او مشبط اخر تعت النسوان نزاله حسيوت للجوارات ذو اشبله
אם הגבר מציית לאשתו, זה השפלה. כאן אני חייב להגיד, יש פה איזו שירת שוליים. תא בערבית זה ציות. בית התא, זאת אומרת, בית הציות, זה מונח משפטי, שאצלנו נדמה לי שקוראים לו בית הזוגיות, או בית שבו זוג חי חיים מלאים כזוג. יש איזו השלכה משפטית לגבי מעמד של האישה, כידועה בציבור, לא ניכנס. בערבית זה נקרא בית הציות. כן? כשאתה שואל, כשאני בכיתה, כשאנחנו דנים על זה, אז אני שואל את התלמידים הערבים שלי, והתלמידות הערביות שלי, מה זה אומר? אז הבנים אומרים, הבית שבו הגברת מצייתת לאדון. הבנות אומרות, הבית שבו האדון מציית לגברת. טוב, כל אחד עם הצד שלו. עוד משפט, אבול בנת המולין ממת. זאת אומרת, אבי הבנות, הדאגה שלו היא עד המוות. עכשיו, לא ברור, זה עד המוות של הבנות, או עד המוות שלו. למה? כי כאן צריך להבין, אם בת מתחתנת, ואחרי הנישואין היא מביאה בושות, בהתנהגות לא ראויה, אז חל הכלל של עבל וליה על האהליה. זאת אומרת, הבושה שמביאה בחורה, אישה נשואה, סליחה, הבושה שמביאה אישה נשואה, זה על משפחת המקור שלה, לא על משפחת הנישואין שלה. זאת אומרת, לא על בעלה ומשפחתו, אלא על אבא שלה, ובניו, אוקיי? לכן, אם אישה נשואה תתחיל להתפרפר ולעשות בושות, מה שהבעל שלה יעשה, זה ייקח אותה, יחזיר אותה למשפחה שלה, כדי שהמשפחה שלה תעשה איתה את החשבון. מבחינתו היא מקח טעות, מבחינתו היא סחורה לא קיימת, ובדיעבד כל הנישואים מתבטלים. את הילדים ממנה הוא ישמור, כי הם שלו, הם לא שלה. כי כאמור, האישה נתפסת כאינקובטור. אגב, על פי האסלאם, עד ממש לאחרונה, הפסיקה האסלאמית הייתה שהגבר הוא כן, אבי הילדים ולא האימא, זאת אומרת, הילדים הולכים אחרי האבא לכל דבר ועניין, גם בנושא של דעת, גם בנושא של אפוטרופסות. למה? כי האישה לא תורמת לגנטיקה של הילדים. היחיד שתורם לגנטיקה זה האבא. האישה היא רק אינקובטור, הם אומרים את זה כמו חדר מוזכר. כן, הרחם הוא חדר שהאישה מזכירה לבעל, ומה שהוא משלם לה זה את האוכל, את הבגדים, ואת הרפואה אם היא חולה. זה מה שהוא... האישה כ-Airbnb. כ-Air, בלי בי ובלי בי. כן. כאבי. אני מביאה בת. כן, אז היה שמה. לא, אבול בנת, גם האבא הוא, האבו גם האבא של הבנות. לכן אבול בנת, המול ממת. וזה כאן, אבי הבנות, הדאגה שלו היא עד המוות. כי גם אם הוא מחתן את הבנות, זה עדיין לא בטוח שלא יבוא יום, והבעל של הבת או הבעלים של הבנות יחזירו לו את שהבנות, כן? עסקו בהם. אגב, למה, אם בעל תופס את אשתו, נגיד, מעוננת, הוא יכול מאוד להיפגע מזה, כי כאילו, מה, את לא צריכה אותי? את לא מסתפקת בי? והוא יכול להחזיר אותה לאבא שלה. עד דקח הדברים מגיעים. עוד פתגם, אל בינט בג'יב אל ער, ליבה בדער. שוב, זה עם חרוזים. הבת מביאה את הבושה עד דלת הבית. זאת אומרת, גם אם היא תלך לארץ אחרת, גם אם היא תלך למקום אחר, ושם היא תתפרפר, השמועות יגיעו עד אלינו. אנחנו לא נמלט מההתנהגות הנלוזה שלה במקום אחר. אוקיי? הלאה. אין מתת אומוק, מתה כל מן יוחבוק. המשך. وإن مات أخوك انكسر ظهرك وإن مات ابنك انحرك كبدك
ואין מתת אוכתוק, אין סתרה עירדק. מה הפירוש? אם אמך מתה, מת כל מי שאוהב אותך. זאת אומרת, כי אמא היא היחידה שאוהבת את הבנים. באמת. אגב, אמא זה היצור הנשי היחיד מחוץ לאישה שהגבר מותר לו לחבק ולנשק. אף אחד אחר לא. לא את האחיות, לא את האחיות, ולא אף אחד אחר בעולם. אוקיי? רק את האמא. אז אם אמא שלך מתה, אז מת כל מי שאוהב אותך. אם מת אח שלך, הגב שלך נשבר. זאת אומרת, מי שיעמוד לסייע לך, אחיך. אם הבן שלך מת, אז הכבד שלך נשרף. ואם אחותך מתה, הכבוד שלך שמור. זאת אומרת, היא כבר לא תביא בושות לכבוד שלך. אוקיי? מוטי, עלתה כאן שאלה, איפה אפשר למצוא את הפתגמים האלה? יש אותם במקום שאפשר למצוא מתורגמים, ככה שאפשר לפתוח קצת, להראות אותם לעולם? אני יכול לתרגם את זה. זה מאמר שהוא פרסם לפני כמה שנים, אותו מוסא ברהומה. הלאה. מאות אל בנת מן אל מוקרמת. מוות של בנות זה דבר שמביא כבוד. למה? כי הבנות מתו, עכשיו לא יבוא בושה. אוקיי? זה רק חלק מהפתגמים שאסף אותו מוסא ברהומה. כמובן, הוא היה נגד התופעה הזאת, והוא במאמר מתלונן על הדבר הזה. באמת, מודרניסטים שלמדו במערב, או שלמדו בהשראת המערב, מסתכלים על המורשת הזאת, השבטית, כדבר שלילי מאוד. והוא מתלונן על זה בדיוק. שקשה מאוד לעקור את זה מהבנים, מכיוון שהבנים מנחילים את זה לבנים הצעירים עוד לפני שרגלם מגיעה לבית הספר. כי בבית, אבא, זה מה שאבא אומר, מזה לומדים את זה הבנים. המקום היחיד שהמדינה יכולה לטפל בדברים הללו וקצת להכניס להם מושגים אחרים, זה בית הספר. מתי הבנים מגיעים לבית ספר? בגיל שש. בגיל שש כבר מאוחר, כי הילד בן חמש כבר מלמד את זה את הילד בן שלוש. וכשהוא יהיה בן חמש, הוא ילמד את זה לאח שלו בן שלוש, שהילד מזה הוא לומד. וכשמגיעים לבית ספר, אז כבר כל התפיסות הללו והפרספציות הללו, הן כבר נטועות, הן כבר מושרשות, הן כבר יציבות בתוך התודעה של הבנים. לך תתמודד עם זה עכשיו. וזה בעיה. ותראו, יש ספרי לימוד שנועדו להעצים בנות, גם בעיני עצמם וגם בעיני אחרים. יש חומרי לימוד ויש חומרי, הכל יש ויש ויש ויש. הבעיה היא שכשזה מגיע לנוער, כשהוא כבר יודע לקרוא, נגיד בכיתה ב', ג', כשמתחילים לדבר על זה בכיתה, אז זה כבר מאוחר מדי, שנים שזה כבר מאוחר מדי. זה אחרי שהילד כבר שמע את כל הדברים והפנים אותם בבית. ואתם יודעים, מוסד החינוכי הגדול ביותר זה הבית, ולא בית הספר, בייחוד היום עם הקורונה. אבל גם בלי קורונה, בית הספר אולי מלמד. ביולוגיה, פיזיקה, מחנך זה הבית. הבית הוא המקום שבו ילדים וילדות מתחנכים. סוכני החינוך הגדולים יותר זה ההורים, כי הילדים מחכים אותם. אז אם אבא והילדים הגדולים בבית מדברים במושגים הללו ובדברים הללו, אז מה אתם מצפים? שהבנים הצעירים יהיו יותר טובים מהם, הם יאמצו תפיסות אחרות? ולכן קשה מאוד לעקור את הדברים הללו. קשה מאוד מאוד מאוד. גבירותיי רבותיי, הנושא המגדרי, אגב, אני לא שכחתי שאנחנו גם רוצים לעסוק בקהילת הלהט"ב. אז אתם יודעים, בואו נעסוק בהם כרגע ונמשיך הלאה יחד. הנושא של הלהט"ב בעייתי בצורה נורא ואיומה במזרח התיכון. בעיקר בגלל שתי המערכות העיקריות, שזה מערכת השבט ומערכת האסלאם. מערכת השבט רואה בבן ההומוסקסואל
לוחם פגום, כי הרי השבט קיים בזכות הלוחמים, והלוחמים הם בנויים על גבריותה, מה שנקרא בערבית מורואה. מורואה זה גבריות, על כל ההיבטים של הגבריות. עוצמה, יכולת לעזור לחבר, עוצמה גופנית, עוצמה נפשית, כל מה שנותן עוצמה לבן אדם זה המורואה. אבל ברגע שבן נמשך אחרי בנים, הם רואים את זה מה, מה הוא בת? מה, הוא נראה להם כאחד שהוא לא גבר, ואין לו את המורואה, ולכן הוא לא מקיים את התקווה שנתנו בו כשהוא נולד וראינו שהוא בן. הוא אכזבה, כישלון, כי מצד אחד הוא לא בת והוא לא יביא ילדים, זאת אומרת, הוא לא יכול להיות רחם מהלך כמו הבנות, אבל מצד שני, הוא גם לא רוצה בנות, הוא גם לא יביא ילדים לעולם, כי לא בא לו על בנות. אז הוא לא לוחם, והוא לא אבא, והוא לא בת, הוא מיותר. ולכן זו התפיסה לגביו. זה התפיסה השבטית לגבי בן הומוסקסואל. וקשה מאוד להסתיר, ותכף תמדו למה. לגבי בנות שנמשכות לבנות, גם הן לא מקיימות את האידיאל, כי אנחנו רוצים שתחיי עם גבר ותביא ילדים לעולם. מה, ממה תביא ילדים? מבת? שאת לא רוצה להתחתן עם בן? אוקיי, אז נכון שאישה שנמשכת לבנות יכולה להסתיר את זה ולהתחתן עם בן ולהביא ילדים, בסדר, היא לא תאהב את זה, וזה יהיה עליה, כן, מסע נפשי מאוד מאוד קשה, אבל אם היא תגיד שהיא לא אוהבת בנים, אז ירצחו אותה אולי, כי היא לא מקיימת את האידיאל הנשי של הרצון לחיות עם גבר כדי להביא איתו ילדים לעולם. ולכן בדרך כלל, הם לא יגידו, גם הבנות הלסביות לא מדברות על זה. הם לא יגידו, גם לא יוצאות מהארון, כיוון שהחברה לא יודעת איך לאכול את הדבר הזה. והיחס שלה הוא יחס שלילי מאוד לאלה שלא נמשכים מן השני כאלה, לאלה שהם לא הטרוסקסואלים. אם כי כאן אנחנו רואים שיש גם, התפיסה הזו גם יוצר עיוותים מודרניסטיים. למשל, איראן, שהיא מדינה היום נשלטת על ידי האייתולות, המדינה מממנת ניתוחי שינוי מין, מה שקרה טרנסג'נדרים. והשאלה היא, מה? איך יכול להיות? מדינה של אייתולות משלמת עבור פרוצדורות רפואיות שנועדו להפוך גברים לנשים אם הם רוצים, או להפוך נשים לגברים אם הן רוצות. למה? למה מדינה מממנת את הדבר הזה? מעניין, דווקא מדינה שמציגה את עצמה כמדינה אסלאמית. התשובה היא מאוד פשוטה. הם אומרים ככה, אם גבר מרגיש שהוא אישה, אז עם מי רוצה לחיות? עם גבר. זאת אומרת, שני גברים יגורו ביחד. זה לא טוב. הם לא רוצים את זה. אז כדי שהוא ייראה כמו אישה, המדינה מוכנה לשלם לו, לך לבית חולים, תעשה את הפרוצדורה, תראה כמו אישה, כדי שלפחות כלפי חוץ, תראו כזוג נורמטיבי, של גבר ואישה. לכן המדינה מממנת את זה. ואותו דבר עם בחורה. אם בחורה מרגישה כמו גבר, ולכן היא רוצה לחיות עם אישה, אז שתי נשים שחיות ביחד זה לא נראה טוב, אז המדינה משלמת לאחת מהן, לכי תעשי ניתוח החלפת מין, ותראי כמו גבר, ותחיי עם אישה, וזה בסדר. כי ככה אתם נראות כזוג זוג רגיל, או זוג הטרוסקסואלי, כמו שהמדינה רוצה שתהיו. ולכן איראן האיסלאמיסטית מממנת ניתוחי שינוי מין. עד דכך, החוסר הרצון לראות זוגות חד מיניים חזק אצלם, עד דכך שהם מממנים פעולות כירורגיות טרנסג'נדריות. עד דכך. אז זה לגבי הנושא של הלהט"ב, ואני חושב שבתפיסה הזאת סגרנו את הכל. נכון שיש בתקופה המודרנית, בעקבות חדירת רעיונות מערביים לחברות האסלאמיות,
אז יש, בסדר, מקבלים גם את הגבר ההומוסקסואל וגם את האישה הלסבית. ראינו את זה עם אותו זמר ערבי שטבע בים לפני כמה חודשים, איך שכן, כמה שחיבקו אותו, וכן, בסדר, אז בסדר, אז הוא היה הומוסקסואל, אז מה? אבל מצד שני גם ראינו, בעיקר בתקשורת החברתית, איך שאנשים כתבו, ברוך שפטרנו. כן, בגלל שהוא היה הומוסקסואל. יש בצפון, בכפר יסיף, המרכז של ארגון לסבי ערבי בצפון, שנקרא אסוואט, חולות. אז בסדר, אז הם יצאו מהארון, וזה קיים, לא משוויצים עם זה, לא הולכים. עדיין, אני חושב שלא היה מעולם מצעד גאווה במגזר הערבי. למרות שהם קיימים, בדרך כלל בארץ, הערבים והערביות שהם נמשכים לבני מינם, עוברים לתל אביב. וראינו לפני, לא יודע, שנה וחצי בערך, מקרה של רצח, של בחור שישב במסעדה, ובא רכב מהכפר שלו, הכירו, ידעו, וירו בו, ברחוב. למה? כי הוא הביא עליהם בושות. אגב, למי שלא יודע, תל אביב היא גם עיר מקלט להומוסקסואלים מהרשות הפלסטינית. כי גם שם, שם יותר, רואים אותם באור שלילי לחלוטין, ולכן הם עוברים לישראל, חיים פה, המשטרה מכירה את זה, ובדרך כלל לא מחזירים אותם לשם, כשבחים, מכיוון שיודעים מה יקרה להם שם. כי הסיכוי שהם ירצחו על ידי קרובי משפחתם, גבוה, ונשארים בתל אביב. אוקיי, אז זה הייתי אומר, מעט על קהילת הלהט"ב, יש שינויים במדינות מודרניסטיות בעולם הערבי, כמו לבנון, ראינו, שם יש ארגונים הומוסקסואלים, ארגוני להט"בים, וגם בקווייט, מעניין גם בקווייט. קווייט, למי שלא יודע, זה אמנם אמירות או נסיכות במפרץ הפרסי, אבל התרבות שם היא תרבות עיראקית. הלשון היא עיראקית, והעם הוא בכלל קווייטי, המחוז ה-19 של עיראק. לסדאם חוסיין הייתה טענה גדולה לחבר את קווייט לעיראק. הבריטים הפרידו את קווייט מעיראק בגלל סיבות שלהם, כשיסדו את עיראק המודרנית, והתרבות בקווייט היא די מודרנית. ולכן בקווייט יש ארגוני כן, להט"ב. אבל הארגונים הללו הם בדרך כלל נרדפים, במצרים הם נרדפים, יש להם מועדונים מדי פעם, אבל זה במחתרת, לחלוטין במחתרת, בעיקר במצרים, ומדי פעם המשטרה פושטת עליהם. המעניין שבמצרים, בגלל הנוכחות החזקה של הארגונים האסלאמיים, אז כשתופסים הומוסקסואלים במועדונים שלהם, בדרך כלל מעמידים אותם למשפט בבית דין לביטחון המדינה. זאת אומרת, רואים בזה עבירות ביטחון לביטחון המדינה, מאיפה שמעמידים לדין מרגלים ובוגדים במדינה. שזה בכלל בית דין שבמצרים כל דיני הראיות שלו הם בעייתיים מאוד, אין כמעט יכולת להגן על נאשם, והפרוצדורה שם היא מאוד מאוד קשוחה לרעת הנאשמים, ולכן מעמידים את ההומוסקסואלים לדין, בבית הדין לביטחון המדינה. עד כך היחס שלהם במצרים הוא קשה, וזה בגלל שהשלטון, גם מובארק וגם של סיסי, לא רוצים לתת מוטיבציות לגורמים האסלאמיים, לאחים המוסלמים ולסלאפים במצרים, שבסך הכל הם חלק גדול מאוד מהאוכלוסייה, אבל לא רוצים לתת להם סיבות להתגולל על השלטון ולצאת לרחובות בגלל הנושא של היתר כך או אחרת לקבוצה הלהט"בית לילד חייה כפי שהיא רוצה. המעניין אבל שזה לא רק ממצרים. גם פה ברשות הפלסטינית, יש אמנה בינלאומית שנקראת CEDAW, CEDAW. זה נקרא בעברית האמנה לחיסול כל צורות האפליה נגד נשים. זו האמנה שמסתובבת בעולם כבר הרבה שנים, ומדינות מצטרפות אליה כך או אחרת.
כאשר מדינה שמצטרפת, מתחייבת באמצעות ההצטרפות, לחסל או לסלק כל צורה של אפליה נגד נשים. כאשר אפליה נגד נשים יכול להיות אפליה בלימודים, אפליה בעבודה, אפליה בשכר, אפליה בבתי משפט, כן? מה שאתה מתיר לגבר, אתה צריך להתיר לאישה, כן? אתה לא יכול לאסור על נשים משהו שאתה מתיר לגברים, כמו למשל קיום יחסי מלפני נישואין, וזה, למה? כי יש, כי זה אפליה נגד נשים, אם אתה אוסר על נשים, את מה שאתה לא אוסר על הגברים. הרשות הפלסטינית, היא נמצאת באטרף של הצטרפות לכל אמנה בינלאומית שרק אפשר. למה? כדי למצב את עצמה כישות מדינית. ולכן כל שני וחמישי שומעים שהרשות הפלסטינית הצטרפה לאמנה בינלאומית זו וזו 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 וזו, הצטרפו עד היום לעשרות אמנות בינלאומיות. לפני איזה שנה הם הצטרפו לסידאו, לאמנה לסילוק כל צורות האפליה נגד נשים. איך שזה קרה, הר חברון מרד בנושא הזה נגד הרשות. התחילו הפגנות שם נוראות ואיומות. הופיעו עשרות, מאות אלפי אנשים להפגנות בחברון, לא נגד ישראל ולא נגד הכיבוש ולא נגד כלום, נגד ההצטרפות של הרשות הפלסטינית לסידאו. למה? כי הר חברון זה מקום הרבה יותר מסורתי מאשר רמאללה או שכם. בשבילם אתה לא יכול לבוא ולהגיד שלאישה יש זכות לגור מחוץ לבית כמו לגבר. בית, אישה לא נשואה. מה הדבר? אין דבר כזה. בחברה האסלאמית אישה לא יכולה לצאת מהבית ולגור בעצמה, גם אם היא בינט בת 60. זאת אומרת, נערה, ילדה שלא התחתנה עד גיל 60. אוקיי? היא לא יכולה. כל עוד ההורים שלה חיים, היא חייבת לחיות עם ההורים שלה. או שתתחתני, תצאי, תגורי עם הבעל. אוקיי? פתאום מגיעה הרשות וחותמת על האמנה שבעצם אומרת שלאישה יש זכות לגור איפה שהיא רוצה. מה פתאום? עוד משהו שם שאישה יכולה לבחור את בן זוגה, את שותפה לחיים, את הבעל. ממתי? באסלאם, אישה לא בוחרת בעל, ההורים בוחרים לה את הבעל. מה היא יודעת? בינט. מה היא יודעת? מה היא מבינה בבנים? אנחנו מבינים. אנחנו מבינים כאן את המשפחה שלו, או אם הוא משפחה אגונה, אז אם המשפחה אגונה, אז בטוח שהוא בחור בסדר. לא בודקים את הבחור, בודקים את המשפחה. כי החתונה היא איזשהו מס בין משפחות. זה לא נכון, בסופו של דבר, זה בין הבחור והבחורה. אבל כל ההכנות, בכלל ההסכמה, ההורים שלו הולכים להורים שלהם, ולאומרים, חכו, ניתן לכם תשובה. אז מה זה ניתן לכם תשובה? המשפחה של הקלה בודקים על האחים של האבא של החתן, והאחים של האמא של החתן, וכל המשפחה שלהם בודקים אנשים אגונים. אם יש כסף, אם הם עוסקים במקצועות אגונים, אם הם לא מעורבים בפשע, לא מעורבים בסחיטות, לא מעורבים בעניינים שליליים, ושאין בושה שמה, שכל מיני אחיות או בנות דודות עשו כל מיני בלגנים, רק אם המשפחה ההיא יוצאת בסדר גמור, אז מסכימים להתחתן. בינתיים גם אלה בודקים את אלה. זאת אומרת, החתונה בסופו של דבר היא מס פוליטי בין שתי משפחות, שאם הכל מתנהל כשורה, אז כן, אז הבחור והבחורה מתחתנים והולכים הביתה בשלום. אוקיי, זה, הבחורה לא בוחרת גבר, היא גם לא יכולה לצאת איתו בהרבה מאוד חברות ערביות. מה זה לצאת? תראו, היה לפני שנה מקרה נורא והיום, באיזשהו כפר על יד בית לחם. היה בחור ובחורה שעמדו להתחתן, בערב לפני החתונה, כשכל ההכנות כבר בסיעם, הם כמובן זה, לא עוסקים בבישול והכל, אז היא הלכה איתו, יחד עם אחות שלה, שמסעדה ברמי לוי, שם בצומת גוש עציון. לנקות את הראש,
לא שאלה עכשיו. כמובן שהבחור ובחורה, כל עוד הם לא נשואים, הם לא יכולים לצאת לבד, גם לא למסעדה, הם לא יכולים לצאת לבד, אז אחות שלה הצטרפה אליהם, והיא הייתה איתם כל הזמן, גם ברכב וגם במסעדה. במסעדה, בתום הארוחה, הבחורה תופסת את הטלפון, ולוקחת סלפי יחד עם הבחור, מחייכים, כי למחרת הם מתחתנים, אז הם הצטלמו עם חיוך, והיא שמה את זה בפייסבוק, ומיד כמובן כולם רואים את זה, עוד כשהם במסעדה, כולם רואים בכפר ובמשפחה רואים, והיא כנראה הייתה קרובה מדי אליו, על פי התפיסות של הכפר. ומה זה את קרובה אליו? את עוד לא נשואה. מיד התחילו שם טלפונים למשפחה, איך הבת שלכם מתנהגת? תראו איזה, עם איזה, באיזה חיבה ובאיזה חיוכים, וכמה היא קרובה אליו, וכמה הכתף שלה נוגעת בכתף שלו. סלפי. מה הדבר הזה? הבחורה חזרה לכפר אחרי שעה מרמי לוי, הרגו אותה במכות. הרגו אותה לגמרי, הרגו אותה. ואפילו השכנה אחת גם הקליטה בטלפון את הצרחות שלה כשהרגו אותה. כי זה לקח זמן עד שהיא מתה. מדי מצרחה צרחות נוראות ואיומות. והקליטה את זה והיא ילתה את זה לאינטרנט. אין לכם מושג איך שזה, הסרט עם הצרחות של המסכנה הזאת, השתולל בעולם הערבי, ואיך כתבו עליהם, על הפלסטינים, איזה חיות אתם, איך אתם מתנהגים. רוצה להגיד לכם שהסרט הזה עשה כזה נזק תדמיתי לסיפור הפלסטיני, איך תדע מה זה השפיע על העולם הערבי לקבל את השלום בין ישראל והאמירויות תוך עקיפת הסיפור הפלסטיני. גם זה טעם, נכון, גם היו דברים אחרים, כמו מחירת אדמות של פלסטינים לישראל, והיו בלי סוף דברים. אבל הסרטון הזה, עד היום אנשים לא שוכחים את זה. איזה חיות הפלסטינים האלו, איך הם הרגו בחורה במכות. איפה הבעיה? זה לא רק פלסטינים עושים את זה. עושים את זה בכל מקום. אבל בכל מקום לא מקליטים. ולא מעלים לאינטרנט. וכאן כן הקליטו. וכאן העלו לאינטרנט. אוקיי? אגב, הבחורה שהיא קליטה ועלתה לאינטרנט נאלצה לברוח לפני שעושים לה את מה שעשו לאותה מסכנה. כי עשתה להם עב, עשתה להם בושה בזה שהיא חשפה את זה. ברחה להזזל, ועדיין לא מוצאים אותה, אני חושב. וזה לא יסלח, גם אם תחזור אחרי 50 שנה, יהרגו אותה. כי לא שוכחים ולא סולחים בחברות הללו. אוקיי. חיים של גברות בחברות הללו, אתם לא רוצים לדעת. האישה נמצאת מרגע שהיא נולדה, או מרגע שהיא עומדת על דעתה, עד הרגע שבו היא יוצאת על כתפי האנשים, זאת אומרת, לקבר, היא נמצאת תחת, לא זכוכית מגדלת, תחת מיקרוסקופ, שבודקים אותה לבושה, איך היא מדברת, שהיא לא מצחקקת, איך היא מסתכלת על אנשים, איך היא יושבת, ואיך היא הולכת, ואיך כל שפת הגוף שלה, כי זה היה הכל רומז והכל, ואיך היא מדברת, ואחרי שמתחתנת, כמה זמן לוקח לה עד שהיא מביאה הריון, כי גם זה כולם מתעניינים, כדי לדעת שהכל בסדר, ואם היא לא מביאה הריון, אז מתחילים להיכנס ללחץ, שמה היא משתמשת באמצעי מניעה, שיש פוסקים באסלאם שאוסרים את הדבר הזה, ובסך הכל האישה נמצאת שמה כל הזמן, תחת פיקוח. כל הזמן. בין אם זה פיקוח של האחים שלה, או ההורים שלה, או החברה מסביב, והיא יודעת כל הזמן, שכל רגע יכול מישהו לצלצל לאבא או לאמא, בעיקר לאבא ולאחים שלה, ולספר להם, מה ראו ומה שמעו ומה מספרים ומה קורה. וזה הפחד שמלווה את הנשים בחברות הערביות והאסלאמיות, אגב גם דרוזיות. אז נכון שבתקופה המודרנית פחות, בעיקר במדינת ישראל, בגלל הנושאים של מודרנה שנכנסת לדברים הללו,
אבל כשאני מדבר על זה בכיתה, הבנות יודעות בדיוק, והן לפעמים גם אומרות, אתה, זה לא... תראו, אני אספר לכם סיפור, מה שלי קרה פעם. הייתי פעם, הוזמנתי לתת הרצאה באוניברסיטת וושינגטון, בעיר סיאטל, במדינת וושינגטון בארצות הברית, זאת אומרת, קצה מערב, מצפון לקליפורניה. זה היה באוניברסיטה של המדינה, של העיר סיאטל. ונתתי הרצאה, זה היה על חיזבאללה. נתתי הרצאה ואני שם, כן, מקפל את המחשב אחרי הרצאה, ואנשים, גם, אנשים מוזמנו מבחוץ, אבל גם סטודנטים הגיעו. ואחרי ההרצאה, אני מקפל את המחשב, את הקבלים, את כל מה שיש שם. ואני רואה, כולם יצאו חוץ מבחורה אחת. יושבת שם, עם חיג'אב, זאת אומרת, ברור שהיא מוסלמית, אבל עם מכנסיים. מודרנית, חיג'אב אבל מכנסיים, זה שילוב מודרני. והיא חיכתה שכולם יצאו, אחרי שיצאו היא ניגשה אליי. והציגה את עצמה כבת למשפחת המלוכה הסעודית. ואני שמעתי גם על השפה שלה שהיא מדברת בניב הסעודי. והציגה את עצמה, והיא אומרת, תשמע, ראיתי באינטרנט הרצאה שלך על השבטיות, בעולם הערבי. ודיברת עכשיו על מלמד, האישה בשבט וזה. אמרתי, כן. אז היא אומרת לי, תשמע, תדע לך, מה שאתה אמרת, הכל נכון, אבל זה רק אפס קצהו. המציאות הרבה יותר גרועה. אמרתי לה, לה, מה גורל? אמרתי, היא אומרת, תראה את הסיפור שלי. היא מסעודיה, היא בת 20, הייתה בת 22, 23. ההורים שלה נהרגו שניהם ביחד בתאונת דרכים. והיא הייתה מאוד קשורה אליהם, והיא הייתה לחלוטין גמורה מבחינה נפשית, ואיכשהו התאוששה, והיא רצתה לצאת מסעודיה, כי בלי ההורים היא לא רצתה לחיות שם. ומי שקיבל את האחריות על משפחה היה אח שלה, האח הגדול, שהוא מבוגר מנה ביותר מ-20 שנה, אדם עשיר מאוד, אדם, כן, עם הרבה ביזנס, והיא באה אליו, בתור האפוטרופוס, כי עכשיו הוא נהיה אפוטרופוס על כל המשפחה, והיא ביקשה ממנו לנסוע ללמוד בארצות הברית. אז אמר לה, איפה? אז היא לקחה את המקום הכי רחוק שהיא מצאה, בסיאטל. היא עוד יותר רחוק מלוס אנג'לס. והיא רצתה שם, אומר לה, בסדר, את יכולה ללכת לשם, אבל אני משלם לך את הטיסות, אני משלם לך את הדמי לימוד, אני משלם לך לשכור דירה, את לא במגורים, לא במעונות, אלא את שוכרת לך דירה, לבד, לא עם חברה ולא עם, בוודאי לא עם חבר, כי היא לא נשואה, ותחשיבי טוב, יש לי בסיאטל חברים, גם מהאוניברסיטה וגם מחוץ לאוניברסיטה. אם אני מקבל מהם תמונה אחת, שאת עם גבר, גם ברחוב, או גם בקפיטריה, או לא משנה איפה, מדברת עם גבר, החיים שלך שווים פחות מקליפת השום. זאת אומרת, אני אשלח מישהו כדי שיחסל אותך. עכשיו, הוא לא, כמובן, לא אמר למי החברים שלו, אם יש לו בכלל, אבל עצם האיום שמישהו יראה אותה עם גבר, מונע ממנה את כל הנאות החיים, של בחורה סטודנטית שחיה, אפילו כוס קפה היא לא יכולה לשבת בקפיטריה ולשתות עם חבר מהכיתה. אז בסדר, בכיתה יכולה לשבת עם גברים, אבל היא לא יכולה לדבר עם גבר על השיעורים של מחר. כי אולי מישהו, שהוא זה שאח שלה שלח, יצלם אותה וישלח לו את זה בוואטסאפ. ומיד אחרי זה מגיע מישהו והורג אותה. אוקיי? היא אומרת לי, תראה, עד לאן מגיע המיקרוסקופ שתחתיו אנחנו אנשים נמצאות. אני נמצאת ביותר, לא יודע, 15,000 קילומטר מסעודיה, והמיקרוסקופ עליי. ואני כבר אחרי גיל 20, אני בוגרת, על פי החוק אני אדם חופשי, אבל אני פוחדת. רק תראה, למה אני, למה,
כלומר, תראה, כשאתה מדבר על תרבות השבע והמיקרוסקופ, רק תראה מה גודל המיקרוסקופ. הגודל של המיקרוסקופ הוא יותר מ-15,000 קילומטר. עד אליי הוא מגיע פה עד סיאטל. ויותר רבותיי, זה הסיפור. התנאים הללו יוצרים מצב שבאיזשהו מקום הרבה מאוד גברות מרגישות שהחיים שלהם הם לא חיים. דיברנו על נושא של קבלת הבן מול קבלת הבת. אפילו המעמד של הבן בבית והתפקידים שהוא, גם בבית זה כבר מתחלק. בן לא מסדר מיטות, גם לא של עצמו, בן לא רוחץ כלים, ולא משנה בן כמה הוא, זה התפקידים של הבת. ולא משנה בת כמה היא, גם בת 3 היא רוחצת כלים. אני לא תרחוץ טוב, ירחצו אחריה. אבל צריך להרגיל אותה, לרחוץ כלים. בן לא מנקה את הבית, בת כן מנקה את הבית. ההבדלים בין בנים לבנות מתחילים כבר בבית. אוקיי? יש, תראו, יש גם, בגבי מעמד האישה, יש גם הבדלים גם במעמד הזקן והזקנה. שם הדברים קצת מתהפכים. כשהזקן הופך להיות לחסר תועלת, אם נאמר ככה, כשהוא כבר לא עושה כלום, אז בדרך כלל המעמד שלו יורד. הסבתא, לעומת זאת, שומרת את הכוח שלה הרבה יותר חזק. זה היה בגלל תופעות של קוגניטיביות, גברים אולי מאבדים את היכולת הקוגניטיבית שלהם יותר מהר, כי הזוג כבר בחתונה, בדרך כלל יש לגבר כמה שנים יותר מהאישה. כי בנישואין, למשל בארץ, בזוגות, בקרב הקבוצה המוסלמית בארץ, היום יש, נדמה לי, ממוצע של כ-5 שנים, הפרש בין החתן לכלה, ממוצע, בין החתן לכלה. זאת אומרת, החתן יכול להיות בין 25, הכלה בת 20, או בין 30 ובת 20, והיא בת 25. למה המתחתנים עם הפרש גילים? כי הגבר לא רוצה שהאישה תהיה בוגרת ממנו. והיות שההתבגרות של הבנות היא מהירה יותר מאשר בנים, כן, בנות בנות 16-17, בהרבה מאוד מקרים הן כבר נשים, מבחינה מנטלית. בנים הם נשארים תינוקות, עד מי יודע עד איזה גיל. אז כדי שהגבר לא ירגיש שהאישה עולה עליו, מבחינת הבגרות הנפשית שלה, אז הגבר התחתן עם בחורה צעירה, צעירה ממנו באופן משמעותי, 5, 6, 7, 8 שנים, כדי לוודא שהיא ילדה עדיין מבחינת המערכי נפש שלה, והוא בוגר ממנה. אוקיי, אז לכן הוא מגיע מוקדם יותר לגיל 70, כשהיא עדיין בסביבות ה-60. אז הוא כבר נהיה, כן, עובר בוטל, כן, עובר בטל, כשהיא עדיין במלוא כוחה. לכן, בגיל המבוגר, הדברים קצת משתנים. לגבי נושא של נישואין, רואים את הנושא הזה של הכפיפות מול אוטונומיה, זאת אומרת, הנשים כפופות לגברים בנושא הזה, וכאן צריך גם בכלל מה שנוגע לנישואין, ועל זה, רק על זה אפשר להעביר הרצאה שלמה, על דפוסי נישואין בעולם האסלאמי. אנחנו מכירים את נישואי אהבה, בחור ובחורה מכירים באוניברסיטה או במקום עבודה, ומתאהבים ויוצאים תקופה, ואז הם מחליטים להתחתן, והם מתחתנים. זה בדרך כלל הנישואים הסטנדרטיים בחברות מודרניות, אינדיבידואליסטיות, שבהם לבחורה יש זכות לבחור עם מי להתחתן ומתי להתחתן. זה לא המצב בחברות מזרח תיכוניות, עדיין לא המצב הסטנדרטי. מודרניות כן, אבל הרבה לא. ושמה יש מה שנקרא נישואי תועלת, זוואג'ל מנפאה, זאת אומרת, בחור מתחתן עם בחורה, כי הוא רוצה לעבוד בעסק של האבא שלה. או האבא מחתן את הבת עם מישהו שהוא רוצה שיעבוד אצלו. נגיד, האבא הוא קבלן גדול, ומישהו, בחור, גמר הנדסת בניין, והאבא, כן, הקבלן רוצה להסיק את המהנדס, אז הוא יגיד למהנדס, בוא תתחתן עם הבת שלי, כדי לוודא שהמהנדס לא ילך לעבוד אצל מישהו אחר, אלא יעבוד אצלו, אצל הקבלן. אוקיי, עכשיו, גם הוא רוצה שהמהנדס יהיה אצל קרוב משפחה שלו, כדי שהמהנדס יחליק לו כל מיני עבירות בנייה שהקבלן עושה. קצת פחות בטון, או בטון קצת פחות טוב,
קצת פחות ברזל, קצת פחות פה, קצת פחות שם, והמהנדס יאשר בחתימת ידו, כי חותן שלו, הוא הקבלן, אז מה, הוא לא יאשר את זה? אז הנה לכם. פרק כתב כאן, הנדסת אנוש. הנדסת אנוש. אוקיי. עכשיו, יש עוד דבר שבנישואין, בחברות כאלו, יש מה שנקרא נישואי... אגב, גלי, כמה זמן יש לי עוד לדבר? קודם כל יש מספיק זמן, וכרגל כמה שתי יש לך כוח. נו, אני אומר עד מחר. טוב. אני יודעת. טוב, יש בחברות הללו מה שנקרא נישואי חילופין. זוואג' בדל, מה שנקרא בערבית. מה זה נישואי חילופין? אני אתחתן עם בחורה חרשת, כדי שאח שלה יתחתן עם אחותי העיוורת. אוקיי? או אני אתחתן עם בחורה שיש לה רגל אחת קצרה, כדי שאח שלה יתחתן עם אחותי שיש לה גיבנת. למה? כי אף אחד לא רוצה להתחתן לא עם החרשת, או הבחורה עם הרגל קצרה, ולא עם אחותי העיוורת, או עם הגיבנת. אז אבא שלי ואבא של שלה נפגשים ומחליטים לעשות עסקה. עסקה. שאבא שלי יגיד לי, או יחייב אותי, להתחתן עם החרשת, ובתמורה, אבא של החרשת יחייב את אחיה להתחתן עם אחותי העיוורת. אוקיי? והאבא שלי ואבא שלה, אבא של אחותי העיוורת ואבא של אשתי החרשת, סגרו את הבעיות של הבנות שאף אחד לא רוצה להתחתן איתן. אוקיי? זה נקרא זוואג' בדל. זאת אומרת, נישואי חילופין, או נישואי עסקת חליפין. איפה הבעיה? נגיד, בהמשך הזמן, אני מאוד אוהב את אשתי החרשת, ואני חי איתה בשלום ובשלווה, באושר ובאושר, והיא כבר בהיריון שני, נגיד, ואז אחיה הסתבך עם אחותי העיוורת, והוא גירש אותה. למה? כי אלימות, והיא לא רוצה לחיות איתו יותר, ועזבה אותו והכל, והוא גירש אותה. יצפו ממני, המשפחה שלי, האבא והאחים שלי, יצפו ממני לגרש את אשתי החרשת, למרות שאנחנו אוהבים וחיים בשלום ובשלווה, בשמחה וכיף, והיא בהיריון שני כבר. למה? מכיוון שאחיה גירש את אחותי. זאת אומרת שכל הנישואין שלי עם ההיא ושל אחיה עם אחותי, הם נועדו להיות לפתור בעיות. זאת אומרת כעסקה. אבל אם צד אחד הוא מפר את העסקה, לא ייתכן שאני אמשיך עם העסקה בהמשך הנישואין שלי עם אשתי האהובה והנחמדה. וזה מראה עד כמה האדם הוא לא אוטונומי, גם לא הבן, גם אני לא אוטונומי, להחליט עם מי אני מתחתן וממי אני מתגרש. אלא מי שכאן אחראי עליי זה אותו מיקרוסקופ שקוראים לו אבא במקרה הזה, שהוא מחליט מה קורה ביני לבין אשתי. א', הוא מחליט על הנישואין, ב', הוא מחליט גם על הגירושין, אם מגיע גם הסיפור הזה. רושמי נישואין אמורים להכיר את הדברים הללו ולמנוע אותם. אבל המשפחות, כן, ממשיכות עם הדבר הזה. יש גם נישואין בתוך המשפחה, גם כן, בכל רחבי המזרח התיכון, גם בארץ. נישואין לבן דוד. למה? כי דיברנו על זה עוד בשיעור הראשון, דיברנו על תרבות השבט. כן, אדם מחתן את בנו עם בת אחיו. זה האידיאלי מבחינת של תפיסות השבט. למה? אין בעיות עם ירושה, כי הירושה בתוך המשפחה. דבר ראשון. דבר שני, אני מכיר את אחי, אני מכיר את המשפחה שלו. לא צריך לעשות ברורים, כשעושים את החתונה, אני יודע בדיוק מי האחים שלו זה אני, ומשפחה מוכרת, כי הוא אח שלי.
אז אנחנו בטוח, אנחנו מתחתנים עם משפחה טובה, כל אחד מאיתנו. או כל פנים, טובה באותה מידה. כן, אם אנחנו שנינו פושעים, אז שנינו פושעים. אם שנינו רופאים מכובדים, אז שנינו רופאים מכובדים. אוקיי? אז אנחנו בתוך המשפחה. לכן, ניסויים בתוך המשפחה מאוד שכיחים בחברות הללו. איפה הבעיה? מחלות גנטיות. כי, כן, עם ניסויי קרובים במשך דורות, יוצרים דורות של בעיות. בראייה, בשמיעה, בעיות, בכל מיני עצבים בגוף, בכל מיני, לפעמים גם במנטליות, שנובעות מניסויי קרובים. האסלאם ניסה לבטל את זה. כן, הנביא מוחמד בחדיף מצוטט כי אומר, רריבו ניקח, זאת אומרת, תתחתנו עם רחוקים. כן, לא עם קרובים. נו, אז הוא אמר, אז זה מה שהם עושים? לא עושים. ממשיכים להתחתן בתוך המשפחה. מסקנה, האסלאם נכשל בנושא הזה של יצירת מצב שיהיה פחות מחלות גנטיות. אבל כאן נכנסת המדינה המודרנית. המדינה המודרנית לא בא לה לטפל בבעיות גנטיות. אז נכון שמדינת ישראל זה לא קיים, כי פה זה דמוקרטיה, אבל בסעודיה, שהיא לא בדיוק דמוקרטיה, שם זוג לא יכול להתחתן לפני שקיבלו אישור ממשרד הבריאות. רבותיי, תקשיבו טוב, זוג לא יכול להתחתן בסעודיה, אלא אם כן קיבלו היתר להתחתן ממשרד הבריאות, הסעודי. עכשיו, איך מקבלים היתר? הולכים לבית חולים, או למרפאה מסודרת, נותנים דגימה דם או רוק, תלוי באיזה בדיקה עושים, תלוי מה מחפשים. ורק אחרי שבודקים שאין להם סדרה ארוכה של מחנות גנטיות זהות, לבחור ולבחורה, מודיעים להם שאתם יכולים להתחתן. אם יש להם אותם מחלות, זאת אומרת, אותם גנים בעייתיים, הסיכוי שיהיה להם בנים עם מחלות גנטיות גדול, ולכן, אוסרים עליהם להתחתן, על הבחור ובחורה הזאת, ואין להם ברירה. הם צריכים לחפש אחרים. זה יכול לקרות בחברה א', במדינה לא דמוקרטית, ב', בחברה ששם הנישואים הם אינם נישואי אהבה. אלא נישואים של סלון, מה שנקרא, נישואי סלון. שיושבים ההורים שלי בסלון של, של הבחורה, ומחליטים בסלון מי יתחתן עם מי. איזה בן שלהם מתחתן עם איזה בת שלהם, של הצד השני. אוקיי, זה נקרא נישואי סלון. אז בנישואי סלון, כשההורים מחליטים, אז זה לא נישואי אהבה. ואז אם המדינה אוסרת את זה, אז היא אסרה, נחפש זיווג אחר, או קומבינציה אחרת, שהמדינה תתיר. כן? כי זה לא מבוסס על אהבה בין בחור ובחורה, שהם לא מוכנים לשמוע, על, כן, נישואין עם מישהו אחר. אוקיי? כי זה קרה זה בסעודיה. אין דבר כזה שבחורה יוצאת עם בחור ומפתחת איתו קשר רומנטי. זה אולי קורה דרך האינטרנט בתקופה יותר האולטרה מודרנית. עכשיו, אבל זה לא קרה בעבר. יש גם מה שנקרא נישואים זמניים. בשיעה זה נהוג יותר, זוואג' מוטעה, זאת אומרת, נישואי הנאה, וזה מותר בשיעה, כן? נישואים מראש לזמן קצוב, והמוהר, כן, שנותן הבעל לאשתו, הוא לפי הזמן שבו הוא נשוי לה. אז יש מוהר לשנה, ואחרי שנה האישה פנויה לחלוטין, לא צריכה אפילו גירושין. יש מוהר לחצי שנה, יש מוהר לחודש, יש מוהר לשבוע, יש מוהר לסוף שבוע, יש מוהר לחצי יום, או חצי שעה, כן, בדיוק, לזה אני מתכוון. זה נשמע בתי מלון כאלה, מוהר לחצי שעה, מוהר לכל הלילה. יקירתי, זה... זה באמת בי. זה לא נשמע. זה ממש. זאת אומרת, שעל פי ההלכה השיעית, הזנות מותרת, כי היא נקראת נישואי הנאה. הוא נהנה ממה שהוא עושה איתה, והיא נהנית מהכסף שהוא משאיר אצלה.
זה בהנחה. זה כתוב בקוראן או בחדיף של השיעה? לא, זה בחדיף. זה בהלכה של השיעה. הסונה אסרה את זה. הסונה אסרה את זה. אבל, הגברים הסונים, יצריהם אינם שונים באופן בסיסי מיצריהם של השיעים. אז בסונה המציאו מה שנקרא זוואג' אל מסייר. זאת אומרת, זה נקרא נישואי התייר. אם תייר מגיע למקום כלשהו, הוא השאיר את אשתו ואת הילדים בבית, אז הוא במקום שאליו הוא הגיע במסגרת התיירות שלו, יכול להיות תיירות עסקית, הוא יכול להתחתן שם עם מישהי לזמן קצוב. אז הוא יכול להגיע לאותו מקום לשבוע, ליום, לחצי יום, לשעה, לחצי שעה. הבנת? אז גם בסונה יש להם זנות ברשות האסלאם. קוראים לזה זוואג' אל מסייר, נישואי התייר. עכשיו, למה הכל נקרא זוואג' נישואים? תקרא לזה בשמו. מה זה נישואים? תקרא לזה אתנן. לא. באסלאם אתה לא יכול לקיים יחסים עם גברת אילולי אתה נשוי אליה. ביהדות האיסור הוא רק אם הגברת נשואה לגבר פלוני, אלמוני לא יכול לקיים את היחסים. זה הדבר היחיד שאסור ביהדות, מה שמביא גם ממזרות. אבל רווק עם רווקה, אין על זה איסור. נכון שהרבנים לא ממליצים על זה, אבל אין בזה איסור, וגם לכן אם נולד להם ילד הוא לא ממזר. או אם גבר נשוי עם אישה לא נשואה, גרושה, רווקה, אלמנה, לא חשוב, כל עוד היא לא נשואה, אין פה בעיה אמיתית. נכון, זה לא, אולי לא ראוי, אבל אין פה בעיה שיוצרת ממזרות. באסלאם לא. באסלאם כל קשר בין גבר לאישה שאינו באמצעות נישואין מלאים, אסור לחלוטין. זינה, כן, זנות. לכן הם אובססיביים לנושא של נישואין. ולכן יש כל כך הרבה סוגי נישואין, לפי כל מיני סיטואציות בחיים. נישואים זמניים ונישואי תועלת ונישואי חילופין ונישואים כפויים ונישואים כאלה ונישואים זוואג' פרנד וכל מיני סוגים של נישואים. למה? כי אתה לא יכול להיכנס למיטה עם גברת בלי נישואים. אז לכן הם יקראו לאלף דברים בשם נישואים, העיקר שאפשר יהיה לקיים יחסים. הלאה, יש באסלאם מה שנקרא ביגמיה ופוליגמיה. מותר להתחתן עם שתי נשים ושלוש נשים, גם ארבע, באסלאם. בוודאי על פי תרבות השבט. למה? כי האישה היא ממילא גוף שתפקידו להביא ילדים לעולם. אז כמו שיש לי שתי מכוניות, או שלוש מכוניות, או ארבע מכוניות, כמה שאני יכול להחזיק, או כמה, אני יודע מה, כמה טלפונים שבא לי, או כמה דירות שאני יכול לקנות, אז ככה אתה יכול להחזיק כמה נשים שאתה יכול לפרנס. מה ההבדל בין... יש כאן ליאת בן ארי אחת שואלת אם אפשר גם לפצל אישה. כמו לפצל דירה? כמו לפצל דירה? כן, בדיוק. או בנים. תראי, יש שאלה אם אתה יכול לחבר שתי נשים, או אתה יכול לחבר שתי דירות. אולי לרכוש זוג לסביות. לא, האמת שבאסלאם אסור לקיים יחסי מין יחד עם שתי נשים. זאת אומרת, אתה צריך בנפרד, כל אחד יש את הבית שלה ואת האוהל שלה, או את האזור מגורים שלה, אתה, לא, אתה יכול ללכת מאחת לשנייה, זה כן, אבל לא ביחד, כי אישה לא אמורה לראות אישה אחרת במערומיה. באמת? כן. זה לא, רק אם יש צורך. רק אם יש צורך. זאת אומרת, אבל תראה, בוא רגע נעלה את זה. לפני כמה מפגשים דיברנו על תרבות השבט, ועל כמה שמכיוון שאתה חי אתה חי בטבע, אתה חי בעולם לא מודרני, אז כולם חיים ביחד, כולם רואים לכולם, כולם רואים הכל, עושים הכל לפני כולם. איך קרה שמי תרבות שכאילו כל כך קרובה לטבע, שלא עושים עניין משום דבר, לא עושים עניין מעורום, לא עושים עניין מסקס, כולם שם עושים אחד ליד השני.
תרבות כל כך כל כך פוריטנית, כל כך עם מלאה איסורים, כל כך כל כך מכסה את האישה, איך זה קרה? איך זה, מה קרה כאן? זה בדיוק מה שקרה. מוחמד, כשהוא ניסח את האסלאם, כשמוחמד ניסח את האסלאם בצורת הקוראן, הוא רצה לעקור את תרבות השבט. וראינו את זה בכל מיני דברים. למשל, את כל הסושה אלילות, כי הרי האלילים היו, לכל שבט היה אליל משלו. ברגע שאתה מסלק את האלילות וקובע שלכולם יש רק אל אחד, ככה אתה נלחם בתרבות השבט. או כשאתה אומר לכולם, תתחתנו עם רחוקים, אתה נלחם בתרבות השבט, כי תרבות השבט היא לחתן את הבנות בתוך המשפחה. ברור שהאסלאם בא לעולם בשביל לסלק את תרבות השבט. זה ברור. ולכן, חלק מסילוק תרבות השבט, זה גם סילוק כל הסיפור המיני הזה. תראי, יש סיפור, המוסלמים מספרים, שחלק מהשבטים, לפני האסלאם, בתקופת הג'איליה, היו נוהגים מנהג מאוד מעניין. אם אישה, בעלה היה נוסע, נגיד למסחר, להודו, או לאסיה הקטנה, כן, עכשיו, כזה מסע מסחר יכול לקחת שנה, שנתיים, אולי יותר, כאילו הולכים עם גמלים, ועד שחוזרים. גם בדרך הוא עלול להתערף על ידי נמרים ועריות וזאבים וכל מה שיש בדרך, או כל מיני שודדים שישדדו את השיירה, ויוצא שאישה, בעלה יוצא, ושנה, שנתיים עוברות, והיא לא מביאה ילדים לעולם. והרי תוחלת חיים היא לא הייתה גבוהה, כי אז אנשים מתו מדלקת ריאות ומדלקת צפתן. אז כל שנה שעוברת שלא מביאה ילד, זה בזבוז. לכן, היו שבטים שברגע שגבר יצא למסחר, היו מצפים מאשתו להירות מעוברי אורח. למה? א', כדי שלא לבזבז את הזמן. כי כל שנה שהיא לא מביאה ילד, זה חבל. ב', אם היא הורה לגבר זר, עובר אורח, אז הסיכוי שיהיה לה בן בריא גבוה יותר. למה? כי הבעל שלה הוא בן דוד. זאת אומרת שמכל הסיבות הללו, גם בריאות וגם עצם העובדה שרוצים ילדים, אז התירו או ציפו מגברות שבעליהם נשאו, להירות מעוברי אורח. מה שאומר שזה זה, זה, זה ניאוף. מה? כי אם גבר זר נכנס למיטה עם מישהי שהיא נשואה, זה הרי ניאוף. האסלאם אסר את זה. את ההפקרות המינית הזאת. כי תחשבי, אישה הלילה עם עובר אורח אחד, מחר יהיה עובר אורח אחר, אז היא עוד לא יודעת אם היא בהיריון. אז היא תביא גבר אחר, ולאחר יום עוד מישהו אחר, בלגן הנורמלי. אז האסלאם כמובן אסר את זה. אוקיי? אני רוצה לפתוח, כי אני רואה שאנשים פה מבעבעים מרצון לשאול שאלות, אז אתם יכולים לפתוח ולדבר. אז עד שתפתחו, עד שתספיקו להפנים את ההצעה, אז אני רק רוצה להגיד דבר אחד. מאוד קשה לשפוט תרבויות אחרות, מאוד קשה להבין את הקונטקסט שלהם, להבין מה המהלכים, אני נוטה לתפיסה השמרנית של להניח שאם יש איזשהו מנהג, הוא יכול מאוד להיות שהוא קיים, הוא נשמע לנו מזעזע, אבל יכול מאוד להיות שהוא קיים כדי למנוע משהו עוד יותר מזעזע. אבל רק דבר אחד, שכאן אי אפשר להתווכח עליו, וזה על הטעות האיומה של הרב תרבותיות. מכיוון שאותה מסכנה מסעודיה שיושבת בסיאטל, אין לה היום שום מקום בעולם, שבו התרבות מתעקשת על התרבות של עצמה, כמו ארצות הברית, ואומרת, פה אף אחד לא ייגע, כל זמן שהיא אורחת אצלנו, שהיא שוהה אצלנו, שהיא אזרחית שלנו, אתם תתנהגו לפי הכללי השבט שלנו, לפי החוקים שלנו, וכל שערה שתיפול מראשה, היא תענש באופן כואב.
היום אי אפשר לעשות את זה, כי אנחנו, יש לנו המון כבוד לרב תרבותיות, אז אין לנשים האלה לאן לברוח. לא, הצרה יותר גדולה. הוא כן יעמוד לדין, זה לא מדויק. תראי, הצרה, זה לא יעזור לה, אם ימצאו אותה לדין, היא כבר תהיה מתה. בדיוק. לא, זה לא כל כך פשוט, כשהם יודעים, יהיה לו קשה יותר למצוא רוצחים עם חברים שירצחו, אם הם יודעים שהמדינה הזאת פשוט אפס סובלנות בדיוק לרצח נשים. לזה לא ימנע. הבעיה עם רב תרבותיות היא יותר גרועה, לדעתי, כשזה נוגע למילת בנות. נכון. כי אותה קבוצה מאגרת מסומליה בקנדה, שאותה רופאה סיפרה לי עליה, היא ממשיכה עם הסיפור הזה. למה? כי בקנדה יש רב תרבותיות, זה התרבות שלהם. הם מלאים את הבנים. היהודים מלאים את הבנים, הם מלאים את הבנות. מה ההבדל? אוקיי, אתה רוצה לאסור את הכל, תאסור את הכל, אבל אתה לא יכול להתיר ליהודים למול את בניהם, ולאסור על המוסלמים למול את בנותיהם. מה ההבדל? אוקיי. כל התפיסה של מהגרים, זה אנשים שבאו מתרבות מסוימת, כי הם בחרו בתרבות אחרת אולי, אולי התרבות הקודמת ניסתה להרוג אותם. התפיסה של להניח, לכבד את הרב תרבותיות של מהגרים, היא תפיסה שגויה בתכלית, בגלל שהיא פוגעת בדיוק במהגרים האלה, שבאמת רצו להחליף תרבות, והיא מביאה לכל מקום בעולם את הדבר שהם ברחו ממנו. במידה רבה, כן. מצד שני, מה אתה אומר, נגיד, הגיע גבר לא יודע, מאיזשהו מדינה עם שתי נשים, והם חיים באושר ובאושר, בשמחה ובססון, בכיף ובהרמוניה, כבר איקס שנים, יש לה, לאחת יש וואי ילדים, לשנייה יש זד ילדים. מה עכשיו תעשה? תפריד אותה? נורא פשוט, לא עונה לתנאי הקבלה, מכיוון שבתרבות שלנו לא מקובל לשאת שתי נשים. לא, לא, יש לו אישה אחת והשנייה חברה. כמו אצלנו בדרום. טוב, אם אתה רוצה לשקר עכשיו במשפט בשבילהם, אז... בדרום אצלנו, מדינת ישראל משלמת עבור הפוליגמיה, שהיא שם, אבל... שם היא משלמת עבור הפוליגמיה, כאשר הגבר נשוי רשמית לאחת, ויש לו עוד שלוש חלילות בבית, שלוש חברות בבית, שכל אחת מביאה ילד עוד כל שנה. ובביטוח לא... אם האישה מתלוננת, אז שהיא יוטל על זה... אז מה תתלונן? היא נשואה באושר ובאושר. אז אם... דברים שעוברים מתחת לרדאר, כי הם לא מפריעים לאף אחד, ניחא. אם זה טוב להם וזה טוב להם... ברגע שמתחילה איזושהי... מה אתה אומר? את משלמת על זה. חומר שחלק... את משלמת עם קצבאות הילדים ועם כל הביטוחים. את יודעת? ביטוח בריאות, על הכל את משלמת. הרבה יותר, היא נחשבת חברית, היא מקבלת כפול. גלי, את יודעת מה השיעור של ביטוח לאומי על ההכנסה? אני יודעת... 16%. אני יודעת, העניין הוא... העניין הוא כזה... ביטוח לאומי, לא מדברים על מצבים... את יודעת למה הוא 16%? נו. תבדקי כמה מקבלות מהביטוח לאומי, הגברות הללו, אז תביני למה את משלמת 16% מהשכר שלך. אני משלמת 16%. לא, 60% מביטוח לאומי הולך לאוכלוסייה הערבית, אבל... ודאי! אבל מה שאני רוצה להגיד זה, יש דבר אחד, אנחנו, יש דבר אחד ללכת ולשנות תרבותית, דברים, מצבים שכבר קיימים. אבל מדינות היו צריכות מלכתחילה להגיד, כל אחת מהן, זאת מרכולתי, זאת התרבות שלי, אלה החוקים שלי, רוצים תבואו בשמחה, וגם גם, גם אני הייתי קולטת כל זר במדינת ישראל, שהיה משתוקק בכל מאודו, להשתלב במערכת חיים הישראלית, היהודית, להשתתף בקהילה שלנו ולקבל על עצמו את החוקים שלנו ואת התרבות שלנו. אבל הרב תרבותיות אומרת להפך, דווקא הקהילה, ככל שהקהילה זרה יותר ומנוגדת יותר, צריך להביא אותה, צריך להרבב אותה עם האוכלוסייה המארחת, ולכבד את החוקים שלהם בזמן ש... בזמן שהם מועדדים לא לכבד את החוקים ואת המנהגים של האוכלוסייה המארחת. אז זה שגוי, זה שגיאה על גבי שגיאה על גבי שגיאה, וזה פוגע באוכלוסייה המאגרת, בדיוק כמו שזה פוגע באוכלוסייה המקבלת, ואין לי שום שמץ של ספק שזה מכוון. אז
אף אחד לא עד כדי כך מטומטם. הם עושים את זה באירופה, נגד יהודים, דרך אגב. תראה מה קורה לשוודיה. למשל, הם כולה מוסלמית. עכשיו הם רוצים ראש עיר מוסלמי. למה לא? אם זה הכל מוסלמי, אז אין שוודיה יותר. יש לי שאלה לגבי הנישואים האלה אד הוק. מה המעמד של הנשים האלה שמתחתנים איתן זמנית? הרי החברה היא מאוד שומרנית, הגבר הבנתי שהוא תותר את הבעיה שלו, אבל מה המעמד של הנשים האלה? הגברות נישואים זמניים? כן, כן. הגברות שמתחתנות בנישואים זמניים זה לא מה-high society. אלה גברות שעובדות ברחוב אצלנו. אבל אותם לא תרצח אותם, המשפחה לא תרצח אותם, כי הן מיטות קלות. להפך, תראי, יש, ידוע בקהיר, יש... אני לוקח אחריות על הילדים. אז תקשיבי, יש בקהיר שכונה שנקראת חי אל חוואמדיה. חי זה שכונה, שכונת החוואמדיה. יצא להם שם שיש להם את הבנות הכי יפות, בכל מצרים. ולכן, כשמגיעים כל מיני חבר'ה, נגיד מהמפרץ, לקהיר לכמה ימים, לא בא להם להיות לבד, אז הם הולכים לחי אל חוואמדיה, יש שם מישהו שעוסק בתיווך, ומביא להם בנות. בדרך כלל בנות בנות 14, 15, 16, משהו כזה. והבחור מהמפרץ, קווייטי או קטרי או לא משנה, מתחתן עם הבחורה הזאת, מסייר, כן, זמני, והיא חיה איתו במלון, כל עוד הוא נמצא שם, יכול להיות שבוע, שבועיים, כי הוא לא רוצה להישאר לבד. אז היא מחכה לו כל היום בחדר במלון, וכשהוא מגיע, עושים מה שעושים, והכל בסדר. עכשיו, היא, יכול להיות שהיא תיכנס להיריון, כי היא כבר בחורה בת 16-17. אז מה עושים? חוץ את זה שהיא גם לא בדיוק בתולה אחרי השבוע או שבועיים שהיא בילתה עם הבחור. אז מה עושים? שם, בחי אל חוואמדיה, המחירים הם ככה. בחורה בתולה זה 200 דולר לשבועיים. בחורה בתולה זה 200 דולר, בחורה לא בתולה זה 100 דולר. אוקיי? אז מה עושים? אחרי שהיא מבלה איתו כמה שמבלה, חוזרת הביתה, תופרים אותה, ולא צריך יותר מאשר תפר אחד או שניים, העיקר שיצא דם בפעם הבאה, ומוכרים אותה עוד פעם בשביל 200 דולר. אלא מה? יכול להיות שכבר יש לה ילד. מהשבוע שהיא הייתה איתו. אז בסדר. זה כמו ישו. אז א', כל עוד היא בהיריון כמובן אי אפשר למכור אותה עוד פעם, אבל אחרי שהיא יולדת, מעבירים את הילד לאימא שלה, שגם אימא שלה לא חייבת להיות מבוגרת, שגם אימא שלה התחתנה בגיל 13, והאימא שלה יכולה גם להניק את התינוק של הילדה. והיא, כשלא מניקה, אז ממילא החלב חדל, ואפשר עכשיו למכור אותה אחרי שהתפרו אותה, עוד פעם כבתולה, היא לא חייבת לספר שיש לה ילד, היא לא חייבת לספר שתופרים אותה, כמובן היא לא מספרת, אומרים לו לא לספר, ותביני, בחי אל חוואמדיה, מ-200 דולר, משפחה יכולה לחיות שנה שלמה. רוצה, אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מודאגת מזה שאתה מכיר את התעריף המדויק. לא, הוא מסגין בקיאות מרשימה בחומר. יש לי אליבי. אני בקהיר. אוקיי? אוקיי. אז זה אליבי שלי. אגב, נישואי ביגמיה פוליגמיה, יש הרבה גברים בארץ, בעיקר מהצפון, שיש להם עוד אישה, בתוניסיה או באלג'יריה, הם בקיץ נוסעים לראות מה שלומה, ואומרים פה בארץ שהם נוסעים לטייל בצרפת וחוץ לארץ, מבלים כמה שבועות עם השנייה שיש להם שמה, מביאים לה כסף, וכן, ויודעים שהיא נשואה והכל, חוזרים לארץ. עכשיו, איפה הקטע? גבר, אחרי שהדבר הזה התפרסם, אז כל הגברות שהבעלים שלהם נוסעים לכמה שבועות לחוץ לארץ, מבינות היטב לאן הם נוסעים. ומה שיוצא הוא, לא תאמינו, כשגבר חוזר,
מכזה מקום, אז האישה בודקת אותו, היטב היטב, שהוא לא הביא לה כל מיני מתנות. קוראים לזה מנדבוצ'קס. אוקיי? וזה מה שקורה בארץ. רבותיי, בארצנו הקטנטוני. אוקיי? אז הנה לכם. איך אמרנו? לא פוליטיקלי קורקט? עד הסוף. אני רוצה להגיד לך, מוטי, שדי הרבה דברים שסיפרת לנו היו מוכרים לי מהסרט המצרי של ימי שישי שראיתי בתור ילדה. אז זה באמת הייתה השכלה מצוינת לתרבות השבטית ותרבות האסלאם. ורציתי להגיד גם שאני מכירה הסיפור... הסרטים האלה היו מתורגמים? בטח. בטח. בטח, יום שישי, 5:30, סרט ערבי קבוע. כאילו, זה הדבר היחידי שאנחנו יודעים על תרבות ערבית, ואתה לא מכיר? מיכאל מימון, אתה רוצה להגיד משהו? דבר. גם אני רוצה. אני רגע, רציתי רק להגיד עוד משהו. אני, נכון, רציתי רק להגיד מוטי ש... לא ראיתי. אוקיי, רגע, מי שפתח שם רדיו, זה מוגזם. אני מכירה סיפור מהמשפחה שלי, שמישהו שנולדו לו 3 בנות, אז כשנולדה לו הבת השלישית, האבא שלו התקשר לברך אותו, והוא גם אמר לו לא נורא. וזו משפחה אשכנזית. זה ככה, זה לא רק ערבים. תראי, לי לראשונה זה הייתה בת, והשני זה בן. אז סלצלתי להורים שלי להגיד שנולד לי בן. אז אבי, עליו השלום, אומר לי אז, אושן הקדיש זוגר. בדיוק, ביהדות, הסיבה היא... יש לך מי שיגיד אחריך קדיש. נכון. אוקיי. עוד שאלה? בבקשה. שתי שאלה. אם אפשר. בהרצאה השנייה דיברת על זה שהעולם המוסלמי נכשל בכל דבר, ותיארת סיטואציה שהוא... פשוט ניצח אותנו בנוקאוט, סיטואציה שבה אתה כאיש אקדמיה לא יכול לדבר באופן חופשי בארצות הברית ובאירופה, וזה אומר שהם ניצחו רק בזירה אחרת, אנחנו חושבים שאנחנו משחקים לפי חוקי משחק מסוימים, הם משחקים לפי חוקי משחק אחרים שבהם הם מנצחים, ולאן לדעתך כל זה ילך, זאת אומרת, הם מנצחים לא בזירה של טנקים ולא בטכנולוגיה, ולא במדע, הם במודעות תקשורתית שיש להם הרבה יותר, הם משחקים בה הרבה יותר טוב, ופשוט מנצחים וזה הולך לכיוון שאי אפשר לדבר, זאת אומרת, הם חסמו את חופש הדיבור בשני כיוונים, גם בקורבניות וגם במודעות, וגם באיום בפחד, כמו שהיה בשארס אבדו בצרפת, מה שעובד גם מאוד מוצלח. ובאופן כללי, זו שאלה אחת, לאן זה לדעתך כל זה ילך? ושאלה שנייה, באופן כללי, רואים אתם ב-DNA התרבותי הרבה יותר מודעות לתקשורתיות, לכוח של קורבניות ולכוח של עלילות דם, גם ברמה האסטרטגית של מדינות, וגם עם הסיפור המופתי לפני 100 שנה, וגם ילדים קטנים קיבלו את ה-DNA הזה, סיטואציות ש... ילדים מכסחים חיילים שמבליגים ומגיע הצלם מעיתונות, אז הילדים לא יתבלבלו לשנייה, זאת אומרת, ילדים אצלנו לא ידעו לעשות את זה, מיד הם יגידו החייל הרביץ לי, גם שזה לא נכון. אז השאלה אם יש מחקר בנושא הזה של הסוציולוגי סלש מזרחני סלש אנתרופולוגי במודעות, ב-DNA הערבי המוסלמי לתקשורת. תראה, בערבית יש פתגם, בערבית יש פתגם, ומיכאל ודאי מכיר אותו, דרבני ובקה, סבקני וישתקה. פירוש, כן, זה חרוז, פירוש. הוא הרביץ לי ובכה, השיג אותי והתלונן עליי.
זאת אומרת, זה פתגם ידוע ומוכר, שאתה תמיד מעמיד פני מסכן כדי לזכות באהדה של הציבור. זה חלק מהתרבות, מה לעשות? ויש במחקרים שבודקים את זה, או שזה רק שאנחנו, כאילו ברמה של שיחה שלנו, או שאסור, או שמצוקן לחקור את זה, כל המחקר... זה תלמוד את זה. כן, מותר לשקר. אגב, יש פה, יש גם קצת מסביר את הסימביוזה, זה קצת מזכיר DNA של האנטישמיות העולמית, שגם השתמשה בעלילות דם ובדברים דומים, ואולי זה היה הסימביוזה ביניהם. תראה, לגבי המחקר המזרחני, הוא היום מחולק לשתי אסכולות. אסכולות של אדוארד סעיד, אני חושב אפילו אולי דיברתי על זה פעם פה, אסכולה של אדוארד סעיד ואסכולה של ברנרד לואיס. אדוארד סעיד, אסור לך להגיד כלום, אסור לך למתוח ביקורת, אסור לך להגיד איפה הפגמים, אסור לך כלום, למה? כי זה לא פוליטיקלי קורקט, והיום לצערי רוב האקדמיה הולכת בעקבות העניין הזה. מיעוט של האקדמיים הולכים בעקבות הצד השני, של ברנרד לואיס, שאומר שמה שצריך לחקור, צריך לחקור, גם אם זה לא נעים וגם אם זה לא נחמד, צריך לחשוף את הדברים. אי אפשר למרוח ואי אפשר לחסות על הדברים. הצרה היא שהיום רוב האקדמיה שבויה בתפיסות של אדוארד סעיד. אוריינטליזם. אוריינטליזם. וזה מגיע עד כך שאפילו בארץ, שאנחנו מבינים את מה זה לחיות בעולם הערבי, השתלטה על האקדמיה התפיסה הסעידיאנית. ורק לאחרונה יוצא ספר, זה הספר. זה אגב, אפשר לקרוא לזה הרבה דברים, אבל זה לא מדע. זאת אומרת, משהו ש... אתה רואה את הספר הזה? אתה רואה את הספר הזה? כן. שפה מחוץ למקומה. כתב את זה חכם בשם יונתן מנדל. שם הספר, שפה מחוץ למקומה, אוריינטליזם, מודיעין וערבית בישראל. ספר שלו הוא מקדיש למציאה הגדולה שלו, שבישראל מלמדים ערבית במשרד החינוך מתוך ראייה מודיעינית צבאית, ולא מתוך ראייה של עשיית שלום, קירוב לבבות, אלא מתוך אוריינטציה צבאית. הוא גילה, שמע, היית אומר לי, זה מתאים למאמר אולי של 3-4 עמודים, אתה סוגר את כל הנקודה הזאת. הוא הכניס ספר שלהם לנקודה הזאת שהיא ברורה לחלוטין לכל מי שמבין מה שקורה בארץ. אלא מה? הספר הזה גם עושה לי כבוד גדול. למה? כי הפתח דבר, כן, התחילת הספר, הוא מדבר עליי. הוא מדבר עליי. על מה שאני עושה במדיה הערבית וכל הדברים הללו, כמובן הוא משמיץ אותי בצורה נורא ואיומה. כבוד גדול, כבוד גדול כזה, בחיים לא חשבתי שיקרה לי. שספר... זה אומר שעשית את מלאכתך נאמנה, זאת אומרת. לא, אם הוא מותח עליי ביקורת, זה סימן שעשיתי משהו טוב. אוקיי? אז זה החכם הזה ששמו יונתן מנדל מוציא את הדבר הזה. אבל שים לב, לגבי מה שאמרת על ההגירה וכו'. יש הספר הזה שהוא ספר חובה, המוות המוזר של אירופה. ספר של דאגלס מארי יצא בעברית על ידי הוצאת שיבולת. רבותיי, ספר חובה לכל ישראלי לקרוא אותו ולדעת אותו בעל פה. כי אם אנחנו לא נזהר, מה שכתוב פה יקרה גם לנו. זה נכון, הם אכן מנצחים. הם מנצחים בזכות האומללות. הם מנצחים בזכות האומללות שלהם. לא בזכות העוצמה. האומללות זה העוצמה שלהם. הרחם, תשמע, יום אחד קדאפי אמר, קדאפי, כן, מנהיג לוב, שליט לוב, הוא אמר, אנחנו לא צריכים יריעה אחת לראות באירופה. כל מה שצריכים זה לחיות שם, והבנות שלנו, כלומר, הרחם האסלאמי או הערבי, יעשה את העבודה הזאת לבד. ניקח דור, שניים, שלושה, לא חשוב. אנחנו ניקח את אירופה בזכות הרחם. לא, אולי זה לא טעם לערכים שלנו, אבל אם הם מנצחים, אז הם מנצחים. זאת אומרת, בסוף זה מה שמדבר. לא, השאלה היא, מתי אנחנו ניצחון נתעורר? ניצחון זמני, זה לא ניצחון סופי עוד. זה הסכלות האירוטית, זה הטיפשות האירוטית שלא הבינה, שמאפשרת את זה. מי, תראה. התחרות המטוטה שהשתלט עליהם.
זה נורא, זה התאבדות ממש. אתה מכיר את, את מה שנקרא משל הצפרדע, הצפרדע והמחוות. כן? צפרדע נמצאת בתוך מחוות עם מים, טוב לה, נחמד לה וקריר לה. ואז מדליקים את האש מתחת למחוות, והמים מתחילים קצת להתחמם, הצפרדע מתחילה להרגיש קצת לא נוח, אבל היא אומרת, זה מים, מה יכול להיות גרוע? זה מים. והמים מתחממים עוד, היא כבר מתחילה לאבד את החושים, אומרת, מה? מה שמתחמם, היא מתערר. והמים ממשיכים עוד להתחמם, ומגיע הרגע, שהוא הרגע האחרון שבו היא יכולה לקפוץ החוצה ולהציל את עצמה. אחריו היא כבר תתבשל. הבנת? אנחנו צריכים לגלות את העניין הזה לפני אותו רגע שבו אנחנו מתבשלים. אירופה כבר עברה את זה. היא כבר מתבשלת בתוך הצרה, וכבר היא איבדה, זה כבר irreversible. מכיוון שהיום במדינות כמו צרפת, גרמניה, ספרד, בלגיה, כל המדינות הללו, מקצועות שלמים, ענפי כלכלה שלמים, הם כבר לא בידי בני המקום, אלא בידי מאגרים. אני אדבר על נהגי מוניות, נהגי מסעיות, מסחר בירקות ופירות, מובילים, כל מיני ענפי, או כל מיני מסחר, מסחר בגדים, ייצור בגדים, פועלי תעשייה, פועלי מכרות, זה לא בני אירופה, בני אירופה רוצים להיות אנשי תקשורת, עורכי, רואי חשבון, פוליטיקאים, ואנשי תרבות, שחקני תיאטרון וטלוויזיה, זה הכל, הם לא רוצים להיות, לא נהג מונית, לא נהג תובלה, לא מוכר ירקות, לא פועל במכרה, ולא פועל במפעל לייצור כלי, כלי בית, או כלי חשמל. זה ענפים שלמים. אנחנו, שלמים. כן, אנחנו במצב שונה. יש הבדל גדול. אנחנו במצב שונה, מפני שמצב המלחמה בינינו לבין הערבים, והעובדה, המזל האדיר, שהמצרים שונים אותנו, והירדנים שונים אותנו, המדינות שיש לנו שלום, זה המזל שלנו שמונע הגירה, מפני שבית המשפט העליון לא היה עוצר מצרי אחד וירדני אחד מלהתיישב בתל אביב ולא ללכת לשום מקום. אגב, לאור העובדה שבמצרים יש מילת נשים, כל אישה מצריה שתגיע לפה, וכל מצרי שיגיע לפה ויפחד על הבת שלו, אי אפשר יהיה להוציא אותו. אלוהים עזר לנו והם כל כך שונאים אותנו שהם לא תורכים לבוא לפה. אנחנו, השנאה הזאת מפקינה אותנו. לא, 100 מיליון מצרים יבואו לפה. ממש. למה? בטענה שאם הם יגיעו למצרים, יעשו להם משהו כזה. גם אם כבר עשו להם או לא יעשו להם. בדיוק. מספיקה הטענה. לכן המזל שלנו, המזל שלנו שהם שונאים אותנו. וכל מי שמתלונן שהשלום עם מצרים מוכר, הוא טועה. זה השלום הכי טוב בעולם. שימשיך השלום הזה ולא יהיה שלום חם. אוי עלינו משלום חם עם המצרים. מרדכי, מה דעתך לגבי השפעת מה שקורה עם האמירויות על כל הדברים האלה? אין שום השפעה. האמירויות, אין השפעה לדעתך? לגבי מה? לגבי היחסי, בכלל היחס של האסלאם העולמי, היחס של המדינות הערביות האחרות, לא. תראי, זה יש שם אווירה כזאת. של לשבת עם ישראל, זה איזשהו אבנגרד כזה, זה איזשהו חשיבה מחוץ לקופסה, זה איזשהו יציאה מהשיח הערבי השונא שהיה לנו קודם. יש בזה איזשהו, מה שנקרא, משהו נובלי, זאת אומרת, משהו חדש, חידוש. ולכן הצעירים בעיקר אוהבים את הדבר הזה. זה קוריוז, הייתי אומר. כשהתרגלו לזה, זה יהיה פחות אטרקטיבי. גם אני רואה את צורת השיח במדיה הערבית, על הסיפור עם ישראל. יש הרבה התלהבות בהתחלה, ואחרי זה, זה כמו צעצוע חדש שנותנים להם, בואו נשחק עם ישראל ונראה מה יהיה. אבל כשגלו, החיים הם יותר, את יודעת, פשוטים מאשר החלומות. וזה יירגע עם הזמן. זה לא משנה את האסלאם, מכיוון שעל פי האסלאם למדינת ישראל אין שום זכות קיום. נכון שהפחד של האמירויות מהאיראנים גדול יותר מהדבקות שלהם באסלאם. לכן
סליחה, דוקטור קדר, נשמעים קולות, אבל בעולם הערבי הלא אמירותי, נשמעים קולות מלבנון, מעיראק, מכל מיני, מירדן, נשמעים קולות, אני לא עושה מזה יותר מדי, אני לא סומכת על זה, אבל שומעים קולות אחרים קצת, אני חושבת, לפי דברים שאני ראיתי, אבל אתה לא נותן לזה הרבה השפעה. תראי, כותבים לי הרבה מאוד אנשים, גם מעיראק וגם מסוריה, או סורים שנמצאים בגלות, בואו נעשה שלום בין העמים, נעזוב את הממשלות. טוב. אוקיי? אני מאוד אוהב את האמירה הזאת, אבל איך אני יכול לעשות שלום עם אנשים בעיראק, כשאני לא יכול להגיע לשם? אומרים לי, בוא תשקיע פה. בוא תשקיעו פה, יש פה הרבה דברים כדי להשקיע. אמר, כן, ואם אני אסתבך, איך אני הולך לבית משפט בשביל לתקוע את מי שאני השקיעתי אצלו? כשאין לי מעמד, כי אני ישראלי, ועדיין לא הוסדר, בהסכמים בין המדינות, כל הנושא של מסחר ומשפטים וכל הדברים האלה, לא, זה צריך להיות מוסדר. זאת אומרת, אין ברירה, צריך לעשות פה גם את זה בין המדינות. אז בסדר, התפיסה הרומנטית זה בואו נשאר עם הישראלים ונתעלם מהמדינות. זה רומנטיקה, זה יפה, זה נחמד. זה טוב בטוויטר, זה לא עובד במציאות. תגיד, שאלה מתמטית אפשר לשאול. בחברה שיש בה ריבוי נשים לכל גבר, איך זה, והמספר הוא פחות או יותר דומה, אז מה, יש ריבוי של גברים שאין להם בכלל אישה? ואיך זה מסתדר מבחינה יציבות חברתית? אז ככה, דבר ראשון, כבר בלידה יש יותר נשים מגברים. נדמה לי שגם... 51 מול 49 אחוז. 51 אחוז. שלא יעזר, אם אחד לוקח 4 נשים, זה כבר סוגר 3 גברים שלא יהיה להם, האחוז הזה הוא זמין. עכשיו יש, הגורם, יש גורם של הגירה. גברים מאגרים, בנות לא מאגרות. כי בנות נשארות בבית עם ההורים. אז בהרבה מאוד מקומות שיש מהם הגירה החוצה, אז יש עודף של בנות שלא מאגרות, ולכן פוליגמיה, זה חלק מהפתרון לבעיה. אבל יש עוד עניין. בחברה שיש בה ריבוי טבעי, אז כל שנתון גדול יותר מהשנתון הקודם. נכון? זה המשמעות של ריבוי טבעי. 2%, כשאתה אומר ריבוי טבעי של 2% לשנה, זה אומר ששנתון של השנה, נגיד 100 בנים ובנות, 50 בנים, 50 בנות, נגיד חצי-חצי, שנה הבאה יהיו 102, שנה לאחר מכן 104, אוקיי? שנה לאחר מכן 106, זה ריבוי של 2% בשנה, אוקיי? עכשיו תחשוב, אם יש, נגיד, 10 שנים הפרש בין הבעל והאישה, זאת אומרת שיש 20% יותר בנות מבנים. למה? כי השנתון של הבנות הצעירות, אחרי 10 שנים, גדול ב-20% מהשנתון של הבנים המבוגר ב-10 שנים. כן, כי זה כזה פירמידה הפוכה, כל שנה היא מעל, ואז יש לך פה חצי בנות שהן צעירות ב-10 שנים, שיש 20% חצי מהבנים, חצי מהשנתון שהם בנים, 10 שנים קודם, כשעדיין היה לפני הריבוי הטבעי של 2% בשנה. וכשיש לך מצב כזה, אז תחשוב שבהגדרה, בחברה שיש בה, אין הגירה ואין כלום, יש לך 20% מהבנות בלי חתנים. בחברה שנגיד מקפידה על 10 שנים הפרש בין החתן והכלה. זה מאפשר לאחד לחמישה גברים לשאת אישה נוספת, אבל לא הרבה יותר מזה. אוקיי, okay, עכשיו, גברים נהרגים יותר, אם בתאונות ואם בעבודה, גברים מהגרים יותר, אך כשאתה לוקח את כל הגורמים הללו ביחד, כי הגורמים אקומולטיביים, הגורמים שמצטרפים זה לזה, אתה מגלה שיש מצב שיש גברים שיש להם 2, 3 ו-4. כן, תודה. האם באמת יש שינוי בחברה הערבית? כלפי נתניהו? זה לא כלפי נתניהו, כמו שזה כלפי המדינה בכלל. אתמול פורסם בישראל היום... נכון, זנובי. אוקיי, סליחה.
אתמול פורסם בישראל היום מאמר מדהים ביופיו של בחור שנקרא יוסף חדד. אני מניח שהוא ערבי נוצרי פה במדינה. כן, הוא בחור נוצרי. פעיל פרו-ישראלי, כן. כן. שהוא, הכותרת הייתה שותפות ולא המשותפת. משהו כזה. לא משותפת אלא שותפות, משהו כזה. ובו הוא מסביר את התהליכים שהציבור הערבי בארץ עובר כי הוא רוצה להיות שותף ולא לבחור במשותפת. זה אחת הבעיות של המשותפת, כי היא מייצגת תפיסת עולם של פוזיציה קבועה לכל מה שקורה פה. לעומת זאת, הציבור רוצה להיות שותף, גם אם הוא לא ציוני במיוחד בהיבט היהודי של העניין, מה שגרם לדבר הזה, שני דברים, או שלושה דברים. אחד זה כישלון האביב הערבי, בית הכישלון של הפלסטינים, בגלל המחלוקת בין החמאס והפתח, וזו שהרשות מושחתת ולא הולכת לשום מקום. והדבר השלישי, לא תאמינו, דאש. דאש יצר תגובה נוראה ואיומה בעולם האסלאמי, אין לכם מושג כמה מוסלמים עוזבים את האסלאם בגלל דאש. ממש עוזבים את האסלאם. אז אולי... היום? כן, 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 עד היום. היום מנסור עבאס דיבר ברדיו ואמר שיש היענות אדירה, תמיכה אדירה במגזר הערבי, במהלך שלו לכיוון הליכוד. זה לא דברים של מה בכך. יש היענות גדולה מאוד במגזר הערבי הישראלי, של תמיכה במנסור עבאס, בזה שהוא מפלרטט עם נתניהו והליכוד. זה חלק מהתהליך. מנסור עבאס חשוד בכך שאין נחתו מעיד על עיסתו. כי הוא בעצם, הוא מוביל את זה, אז בטח שהוא יגיד שכולם תומכים. האמת תהיה בקלפי, אם הוא ירוץ באיזושהי רשימה כזאת שמייצגת את הדבר הזה. אבל ללא ספק, יש בציבור הערבי בארץ הרבה מאוד ייאוש מכל מה שאיננו ישראלי, גם מהסיפור הערבי, גם מהסיפור האסלאמי. תראה, מדינת ישראל הוציאה אל מחוץ לחוק את התנועה האסלאמית, של שייח' ראאד, את הפלג הצפוני. השב"ק הזהיר, התריע, שהתנועה תרד למחתרת, יתחילו חבלות, יתחילו זה, יתחילו... לא מיני ולא מקצתי. הציבור נקעה נפשו מראאד סלאח ומהפרופגנדה שלו. למה? כי הוא לא מוביל אותם לשום מקום. הוא לוקח אותם לדרך ללא מוצא. מה הוא מביא להם? אז נכון, יש לו כמה חסידים שוטים, אבל הציבור הפנה את הגב שלו לבן אדם, ולא קרה כלום. כל מה שהשבק זעק, לא קרה כלום. זה מלא איזשהו סימן שאלה על השבק. מה קרה להערכות של השבק? אבל זו שאלה אחרת. אבל אז פורסם שהשבק זועק ככרוכיה, לא להוציא אותו מחוץ לחוק, כדי שהפעילות של התנועה האסלאמית, הפלג הצפוני, כן, הפלג הדרומי הוא בכנסת, זה מנסור עבאס. מנסור עבאס בכנסת הוא מהפלג הדרומי של התנועה האסלאמית. אבל הפלג הצפוני הוצא מחוץ לחוק, כשחי צלח. ואז השבק זעק, וזה היה לא מיני ולא מקצתי. הציבור חכם יותר מהנבחרים שלו, לציבור יש אג'נדה, או כל אחד כשהוא לעצמו, וזה תראו רבותיי, יש הבדל גדול במזרח התיכון בין ההתנהגות הקבוצתית לבין ההתנהגות האינדיבידואלית. כשאתה בקבוצה, אז זה החמולה, אז זה המלחמות בין אסברגה ואלה שם, ראינו בלוד מה שקרה שם עם הרצח. ו? ג'אברין או... אבו ג'אבר, לא יודע. לא, או המשפחת אבו רנם בלוד שהייתה רוצחת את הבנות שלה, עד שהמשטרה עלתה על הסיפור הזה. 10 גברות נרצחו על ידי המשפחה. אוקיי, אז כשאתה מתפקד כקבוצה, אתה שבוי בתוך תרבות השבט. אבל כשאתה, באופן פרטי, כשאדם בודד, אתה הרבה יותר משוחרר. תראו, יש היום תופעה גדולה מאוד בגליל של בנים ובנות, כן, שמתחתנים,
עוזבים את הכפר, עוברים לעיר, לאקו, לנעריה, לקרמיאל, חיפה הופכת להיות לעיר הגירה של ערבים מהגליל. למה? כי הצעירים הללו לא רוצים לחיות בחברה שבכל רגע מודדים אותך, בודקים אותך עם המיקרוסקופ. ובחורות שמתחתנות לא רוצות שכל רגע ימדדו אותם. שכל רגע ימדקו אם הם בהיריון או לא. לא רוצה. אני אהיה בהיריון כשבא לי. אם יבוא לי. אם בכלל יבוא לי. אוקיי? אז הם עוברים לעיר, משתחררים מהעין הגדולה של של השבט, של המשפחה, של החמולה. בסדר. אז זה מה שקורה. הצעירים קונים את החירות שלהם. אז נכון, אז אתה לא חי עם המשפחה, אתה חי בזה. ולא מסתכסכים. באים לסופי שבוע, באים לשמחות, לא עליכם מקרים עצובים באים. זה כן, לא מתנתקים. אבל לא רוצים לחיות בתוך הכפר, בתוך המשפחה. בניית חירויות, אני חייבת לציין שיש לנו עוד שיחת וידאו עכשיו, ולכן אני חייבת לסיים, פשוט שכחתי. עם מי? עם כתבת באנגליה שרוצה לכתוב על פורום קופי שפירה, והיא רוצה לראיין אותי. וואו. נהדר, וואו. אוקיי, אז שיהיה לכם ערב חמים ונחמד, ונתראה בשבוע הבא. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אני מרתק כרגיל. אני אכתוב כמה הערות בקבוצה בוואטסאפ, רציתי להוסיף כמה דברים. אני אכתוב